ההסתכלות על היהדות הרבה מאוד פעמים כדת עושה לה עוול מאוד מאוד גדול. נכון. כי היא לא. נכון. היא לא דת. דת זה משהו שאתה יכול להיכנס אליו, אתה יכול לצאת ממנו. יהדות, אתה נולד ואתה מת עם זה. זאת אומרת, אין פה אפשרויות. כן. יהדות היא זהות. לבעלי תעודת הזהות הזו יש גישה מאחורי הקלעים של העולם הזה. והגישה הזו מתאפשרת על ידי התורה. והתורה, בסיור הזה שהיא נותנת לך, מאחורי הקלעים של העולם הזה, מסבירה לך איך הכל עובד. ומה מזיז את מה. ומה גורם למה. רוב האנשים לא זוכים להרים את המכסה מנוע של החיים שלהם. הם נכנסים לאוטו, נוסעים לאן שהם נוסעים, מגיעים, ומבחינתם זה מספיק. התורה והיהדות מחנכים את האדם להכיר כל פלג וכל צינור וכל חלק במנוע של העולם הזה. לא בשביל להקשות עליך, אלא להפך, בשביל להגביר את החוויה של הנהיגה שלך. כלומר, בן אדם שנמצא במקום שהוא מכיר כל חלק וחלק ברכב שבו הוא נוסע, הוא נהנה מהרעש, הוא נהנה כל סיבוב, כל פנייה הופכת להיות כל כך משמעותית בשבילו. זאת אומרת, כן הוא רוצה להגיע, אבל הוא נהנה כל כך הרבה יותר. אני חושב בהצלחה שתעשה דברים גדולים, שתשפיע הרבה עם ישראל בעזרת השם. אתמול יניאל תמיר, שמעת עליו? מי? יניאל תמיר, השחקן כדורסל. כן. גר לידי. כן. אז הוא... אז חזר בתשובה, ואתה יודע, בחסידות, ועניינים וזה, כל הסיפור מעניין ממש. אני לא זוכר את הסיפור, אבל אשתי, כאילו, בקשר עם אשתו, לא יודע, משהו כזה, אבל פגשתי אותו פעם אחת באיזושהי ארוחת שבת. אבנטורה, משהו שם. משהו באזור, כן. כן, שם גרים, וחודורוב, מישהו הרב חודורוב? כן, יש איזה בית כנסת בתרזנה, שהוא מתפלל שם, זה ממש דלת ליד זהו, אמרתי שזה כנסת שאני... ליד הספרדיק או השטיבל? לא, ליד השטיבל, דלת ליד. ממש יש קיר משותף. אשכרה. זאת אומרת, המקום שהם נמצאים בו היום זה המקום שאנחנו היינו בו לפני. ועברנו למקום גדול יותר. והוא חב"דניק הרב הזה? אני לא יודע איך הוא מגדיר את עצמו, הוא ודאי לא חב"דניק, אבל אני חושב שיש לו איזה שהם, לא יודע, בוא נגיד ביד כיסלב, זאת אומרת שהם עשו איזה משהו בבית כנסת, אז אני מאמין שיש להם איזשהו קשר כלשהו לחב"ד. הוא אמר לי שהוא כן, הוא חב"ד, אבל הם מתפללים ספרדים. יש מצב. כן. מגניב שהחב"דניקים עושים אג'סטמנט. גם אצלנו בכנסת נגיד. אני לא יודע אם החב"דניקים עושים אג'סטמנט, אני חושב שפשוט מה שחב"ד עושה, חב"ד הוא... לא, כי הוא רואה את הצורך, הוא לא אומר, אני נעול עכשיו על איזה... כן, אני באמת חושב שבסופו של דבר, מה שמעצב את אנחנו התחלנו? אז אומרים, תכף אני... אוקיי. אני באמת חושב שבאיזושהי צורה האדם, האישיות של האדם, היא זו שמתווה לו את הגישה, או את דרך ההתחברות שלו ליהדות. צריך להסתכל על זה בצורה כזו. אם הייתה דרך אחת נכונה, כשאני אומר דרך אני מתכוון לגישה, בסדר? אז כולנו היינו נבראים באותה צורה, בדרך הנכונה, כביכול. מעצם העובדה שפרצופיהם אינם שווים ודעותיהם אינם שווים, אתה מניח שרצה הבורא, מה שנקרא, שכל בן אדם ובן אדם במובן מסוים יהפוך להיות איזשהו טרייל בלייזר. כלומר, איזה פורץ דרך. מזה שנבראנו שונים, זה סביר להניח בשביל שכל אחד ואחד מאיתנו יביא את השוני שלו, ויסלול איזושהי דרך חדשה
שהיא רק שלו. ושבהרבה מאוד מקרים יהיו גם אנשים שימצאו את הדרך הזו גם מתאימה להם יותר. כי תאר לעצמך שמי שהיה מתווה את הדרך היו אנשים שדומים אחד לשני. מעט מאוד אנשים היו מוצאים את עצמם בדרך הזו. רובם הגדול היה הולך לאיבוד, מחוסר בדרך. כן. ולכן צריך לחבר פה את הסיבה ואת המסובב. כלומר, אם האנשים הם כל כך מגוונים במבנה האישיות שלהם, במבנה הרגשי שלהם, במבנה הנפש שלהם, חייב להיות שתורה שניתנה לכולנו, תהיה כזו שתאפשר גישה לכולנו. כלומר, אם כולנו, הכוונה היא למניפה מאוד רחבה של סגנונות, מבנה אישיותי, מבנה נפשי, אז גם התורה צריכה להיות כזו שמאפשרת כניסה או אינפוט למגוון כל כך רחב של אנשים. ואתה אומר, זו נקודה מאוד מעניינת העניין הזה של עבודת השם. ובאמת אנחנו רואים היום שיש המון גישות. יש את המוסר ויש את החסידות, וגם בחסידות יש מיליון גישות אתה יודע, רבי מקוצק שמאוד אמת כאלה, ומחב"ד וברסלב, וכולם מהבעל שם טוב, ואז יש לך גאון מווילנה והרבה ליטאות ומוסר יותר, עבודה כזאת של, קורא לזה גבורות, של גבולות ויותר שיחות קשות כאלה. ואתמול, אתה יודע, בשיחה שלנו עם דניאל, היה כאילו, קיבלתי איזשהו נקודה מעניינת על הדבר הזה שגם בזוגיות, obviously יש לנו את החסד ויש לנו את הגבורה, ולפעמים זה גם מתהפך. לפעמים הוא בדברים מסוימים גבורות, זאת אומרת גבולות, הוא שם את האוקיי עד לכאן וזה, והיא מצד שני החסד. והפסיפס הזה, כי אתה יודע, היה לנו איזו שיחה על עסקים. אמרת לי, תשמע, יש מיליון ספרים על איך לעשות כסף. אין דרך אחת לעשות כסף, נכון? כי אתה יכול לראות היום אנשים וזה, יש איזשהו fundamental things כאלה שאני שם לב אליהם, שהם גם לאו דווקא, יש יוצא מן הכלל בכל דבר. נגיד, הרבה עשירים קמים מוקדם בבוקר, סתם דוגמה, או עושים ספורט או דברים, אבל יש כאלה שגם לא. זאת אומרת, יש כל כך הרבה דרכים לעשות כסף. אז אמרתי את זה לעבודת השם. איך זה באמת, כי זה מאוד פרוץ שמדברים על זה ככה. ואז נכנס העניין של ההלכות, אז אתה אומר, רגע, אז איך אתה רואה את זה? אתה מבין את השאלה? כאילו, איפה הגדרים, ורגע, מה אני הולך, ומה עכשיו אני יכול להיות חסיד בזה, אני יכול להיות מחמיר כאילו, אם יש פאות, אם אין פאות, אם יש זקן, כאילו, איפה אתה רואה את זה? אז אני חושב שהרבה מאוד מהדברים בחיים שלנו, שאנחנו רואים בהם הופכיים, זאת אומרת, דברים שהם הפך אחד של השני, הם לא באמת הפך, אלא הם שני דברים שלא רק שהם לא הופכיים, אלא הם מוכרחים ללכת ביחד, בסדר? והנושא של הדין, של הגבולות ושל החסד, שהייתי עם אולי איזושהי גמישות או איזושהי רכות מסוימת, הם לא דברים שהם נוגדים אחד את השני, אלא להפך, הם תומכים אחד בשני, אני אסביר. אני חושב שחסד בלי דין, בסביבה שיש רק חסד, יש הרבה מאוד בלבול. יש כאוס, בגלל שאין שום דבר שמגדיר את מרחב הפעולה. מצד שני, במקום שיש רק דין, יש איזושהי תחושה, כמו שאתה אומר, של כבדות כזאת, של עול, של הפך השמחה, אם תרצה. וזה לעומת זה, הכוונה היא שכל אחד מהם אמור לתמוך אחד בשני. כלומר, כשיש לך דין כמו שצריך, יש לך את הפריבילגיה להביע חסד. כלומר, כשיש מספיק structure, כשיש מספיק מסגרת, יש לך את הרוגע ואת הנחת להיות גם כן generous, להיות קצת יותר גמיש. בלי לפחד שהגמישות הזו תייצר איזושהי חוסר ודאות. כן. ולכן, גם בזוגיות, אם דיברתם על זוגיות, אני חושב שיש חשיבות מאוד גדולה שכל אחד יביא משהו אחר לשולחן. בטבע שלנו אנחנו כן נחפש את הדומה לנו, אבל בכדי לייצר, כמו שקראת לזה, פסיפס שהוא משתלב יפה אחד עם השני, אתה חייב לדאוג
כל אחד מביא משהו אחר לשולחן, שייצר את השלם שאליו אנחנו שואפים. לכן, אני יכול להגיד על עצמי, ביחס לילדה שלי, שהסיבה שאני מרשה לעצמי לפעמים להיות יותר דין איתה, יותר מציב גבולות, זה כי אני יודע שיש לה אימא שנותנת ומספקת לה את החסד. זאת אומרת, בן אדם שיודע שיש לו בסיס, והבסיס אני מגדיר את הדין, הוא הבסיס, הוא המסגרת, הוא תעודת הביטוח שלנו לימים גשומים, שבהם אין לנו את השמחה אולי, ואין לנו את ההתלהבות, אבל עדיין הוא נותן לנו את הבסיס, האפור אפילו. למי שאנחנו, ההרגלים, המסגרות, נכון? הוא זה שמאפשר לנו, מה שנקרא, להתפרע עם החסד. כי אנחנו תמיד יודעים שיהיה לנו על מה לנחות. כי חסד הוא דבר שיש לו תנודות. בגלל שהוא מגיע מהמקום הפנימי שלנו, שהוא לא מוגדר כמקום הכי יציב בנו, אנחנו צריכים לדאוג שמה שהוא יושב עליו זה משהו יציב, שגם בימים שאיך אומרים, אני פחות אוהב את אשתי, או פחות שמח במצב שלי, אני עדיין מרגיש בן אדם יציב. לכן, מערכות יחסים שבנויות על אהבה, שהיא חסד, בלבד, מערכות יחסים בסיכון גבוה יותר. לעומת זאת, מערכות יחסים שבנויות על ערכים ועל מטרות משותפות ועל דברים מאוד לוגיים. זהו, אז פה זה דומה. הם יהיו מערכות יחסים שיחזיקו מעמד גם בימים מאוד מאוד קשים. בטח ובטח שאנחנו רוצים שתהיה אהבה, אבל אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שעל זה כל מערכת היחסים תהיה מבוססת. כן. אבל איך אתה רואה את זה בעבודת השם? כי, כמו שאנחנו אומרים, נכון, צריך את הסטרקצ'ר, צריך את ה... אתה יודע, בזוהר רשום שהציפור צריך להיות לה שני כנפיים, גם של אהבה וגם של יראה. אם רק אהבה, זה לא מתרומם. וספירות, ואתה יודע, קו ימין, קו שמאל, חסד, גבורה, ויש את התפארת, יש את הקו האמצעי, שזה התורה, איך שהיא הולכת. איך אתה רואה את זה בעבודת השם? זאת אומרת, מה הבייסליין? מה כאילו, זה חייב. ואז, אוקיי, יש כל מיני גישות, נגיד, סתם דוגמה, ברסלב יותר שמחה ולב ודברים כאלה, והחב"ד זה יותר מוח שליט על הלב, יותר כאילו, אתה יודע, הולכים עובדים, דברים מסוימים. גם ברסלב עובדים, אבל אין מה אני אומר, כאילו, תלמידי ישיבות, יש כאילו, שזה מדהים, פסיפס, זה מה שאנחנו צריכים, ססחר, זבולון, אנחנו צריכים את הדברים האלה. אבל מה כאילו, מבחינתך, אוקיי, זה הבייסליין. תראה, הרמח"ל, מה האמת? מסילת ישרים, במידת החסידות, אוקיי? שהוא פותח את ההסבר שלו על מידת החסידות, ברוב, אם מסתכלים על רוב המידות שהוא כותב עליהן במסילת ישרים, הוא בדרך כלל פונה ישר להסביר מהי המידה, או מה ההגדרה של המידה הזו, אם זה נקיות, אם זה טהרה. זה בברייתא של רבי פנחס בן יאיר. כן. שהוא נותן את התורה ולזרזות. נכון, כל המידות. וכשהוא פותח את ההגדרה למידת החסידות, הוא קודם כל עוסק באופן לא שגרתי, במה היא לא חסידות. אוקיי? להבין את ההופכים. למה? זו שאלה מאוד גדולה, למה בעצם הוא פותח במה זה לא חסידות. ואני חושב שיש איזושהי מיסקונספציה. שחשוב לציין שבשאר הדברים הוא לא פותח, לא, ההפך. נכון, הוא פותח ישר בהסבר על המידה עצמה, ופה הוא קודם כל שולל את התפיסה הרווחת לגבי מהי חסידות. כלומר, הוא מניח שיש אנשים שחושבים שחסידות היא דבר אחד, וחשוב לו קודם כל שהקורא יבין שחסידות היא לא רק שזה לא הדבר הזה, אלא לגמרי לא הדבר הזה. זה חוזר לשאלה שלך, רגע, איך הנושא של דין וחסד פועלים בתוך עבודת השם? איך אנחנו מאזנים בין שני הכוחות האלה? ואני חושב שזה מה שבדיוק הוא עושה במידת החסידות, בהסבר שלו למידת החסידות. מידת החסידות היא לא תפיסה בפני עצמה. חסד הוא לא דבר בפני עצמו. חסד הוא, איך אני אקרא לזה, הוא התקן. הוא ערך מוסף, שמוסיפים אותו על הדין. כשהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ.
העולם הזה בתחילתו נברא בדין. זאת אומרת, בסיס העולם שאנחנו חיים בו הוא דין. מאוחר יותר, הקדוש ברוך הוא בא והוסיף את החסד על הדין. אבל זה די ברור שהחומר הבסיסי ביותר שמרכיב את העולם שאנחנו חיים בו הוא הדין, הוא הסדר, הוא הטבע, הוא הדברים הברורים. וזה לא קורה סתם, בגלל שהסוכר הזה שנקרא חסד הוא ערב לאדם ששותה אותו בתנאי שהוא מעורב במידה נכונה עם משהו שנותן לו את הקונטרה, שנותן לו את הבסיס. וגם בעבודת השם, אומר הרמח"ל, בן אדם צריך להבין שחסד בא לידי ביטוי רק בשלב שאתה כבר סיימת עם הבסיס. כלומר, ההלכה הפסוקה הושלמה, ועכשיו יש את הרגע שאתה אומר, אוקיי, אני רוצה להוסיף עוד כמה דקות לשבת. אני רוצה לעשות משהו למרות שאני לא מחויב בו. למה? בגלל שאני יודע שאם הקדוש ברוך הוא מצפה ממני לאהוב את הזולת, בסדר? ולעזור לזולת, כלומר, כשיהודי בא ומבקש ממך עזרה, ההלכה אומרת שאתה צריך לעזור, לפי יכולתך כמובן. כן. אז אם אני מזהה פה שיש רצון של הבורא שאני אעזור לזולת, אז אני לא אחכה רק למתי שהזולת יבוא לבקש ממני עזרה, אלא אני אלך ואנסה להבין אם יש לי דרך לעזור לזולת עוד לפני שהוא מבקש ממני. זו חסידות. כלומר, אחרי שהשלמתי והסכמתי עם תנאי הבסיס שהם הדין, הם ההלכה, הם המבנה הבסיסי של עבודת השם, אני בא ורוצה להוסיף עליהם, זו חסידות, זה חסד. חסד הוא לא במקום דין. חסד הוא לא ליד דין. הוא תוספת. חסד זה משהו ש-you add on. אמרתי, כמו התקן, כמו איזשהו שיפור. תוסף. כן, תוסף שאנחנו שמים לדפן הבסיסי. בדיוק. לכן, כשאנחנו, וזה מה שאומר הרמח"ל בתחילת מידת החסידות, אומר שלהרבה מאוד אנשים נתפס החסידות כאיזושהי תנועה מקבילה לתנועה הרגילה של היהדות, ששם המשוגעים מסתובבים, שם כל אלה שמתגלגלים על הקרח ועושים כל מיני סיגופים וקוראים תהילים ולא חשוב להם הדברים היבשים, מה שנקרא, הדברים הליטאים של המסנגדים. זה לא, הם אנשים שעסוקים באהבה, בחסד. הוא אומר, זה לא חסידות. חסידות זה בנוסף לכל הדברים שצריכים לעשות. והם אולי פחות, מה שנקרא באורות, אלא הדברים הבסיסיים של להתפלל, של לקיים מצוות, של עולם ערכים מסודר. on top of that, מה שנקרא, מעל זה אפשר להוסיף, להגיע לחסידות. זאת אומרת, אין מצב שבן אדם מגיע לחסידות ללא הבסיס, לחסד, ללא מילוי חובת הדין. הוא לא יכול אבל להוסיף חסד למשהו קיים, למרות שהוא לא השלים את הבסיס הכולל. אז אני תמיד אומר שזה לא, הדברים האלה לא פועלים לרוחב, הם פועלים לגובה. כלומר, אם תרצה, ניקח את כל המעשים שאנחנו עושים בחיים שלנו כמו עמודות. כמו כאלה קאונס של... כן. ויש דבר אחד שהצלחנו להשלים בו את הדין, ואנחנו עושים באמת מה שצריך ומה שנכון שם. שם אני כבר באפשרות לפעול לחסידות. הדבר הספציפי הזה אני יכול לעלות. נכון. על אף שיכולים להיות עוד 100 דברים אחרים בחיים שלי שאני אפילו לא ברמת הדין. נכון. אוקיי? אנחנו לא צריכים לחכות שישמע גונג שבכל ההלכות הגענו לטופ, ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לשלב הבא. אלא צריך לפרק את הדברים מהרוחב לגובה. ולהתחיל להסתכל על כל תחום בחיים שלנו כיחידת רווח לפני עצמה. ואיפה שאני יכול להתקדם יותר, אני מתקדם יותר, במקומות שאני צריך מתקדם בהם יותר לאט, אני צריך לעשות שם עבודה, אבל אני לא יכול לתת לדבר הזה לעצור את המקומות שבהם אני כן מצליח. כן. זה מעניין שאנחנו מדברים על זה, כי אני לפני איזה שבועיים, אתה יודע, עברתי לפה לאזור הכנסת, כדי להתקדם גם בעבודה הזאת, להיות קרוב, לעשות שחרית, שבת כהלכתה, הכל. ו3 חודשים כמעט האחרונים אני עושה שחרית כמעט כל יום בבית כנסת. עכשיו, אני לא מטוס סילון, לי לוקח איזה 1.5 שעות.
שעה 40 אפילו, לעשות את כל מקורבנות עד עלינו לשבח, לוקח לי הרבה זמן. ויש ימים שאני לא מספיק. ואז מה שראיתי קורה, אני אומר, טוב, אני לא מספיק, אז אני עושה כביכול את המינימום. והיה לי איזו שיחה עם מישהי מאוד מעניינת, גם חב"דניקית, והיא דיברה, היא יועצת דווקא למיניות, לעולם החרדי. איך לעשות את הדברים בקדושה, ולפי הלכה, ומדריכת קלות, ודברים מהסוג הזה. והיא נתנה לי איזו נקודה מעניינת בנושא הזה, אבל הוא, אתה יודע, הרחבתי אותו לכל הנושאים של מה שאנחנו מדברים עכשיו של עבודת השם, שיש הלכה. הרבה פעמים אנשים חושבים שהם עושים משהו, זה בעצם, הם עשו את ההלכה, הם עכשיו עושים משהו שהם חושבים שזה ההלכה, אבל זה החמרה, ואז שהם לא עושים את זה, הם מתבאסים, וגם לא עושים את ההלכה, כי הם לא ידעו, רגע, מה הבייס, כמו שאנחנו מדברים, ומה הבסיס. ואז הסתכלתי ואמרתי, רגע, מה זה תפילה? צריך לעשות 3 תפילות ביום? כן. רשום בהלכה, שולחן ערוך, צריך. מה זה תפילה? 18. אז יש הלכה על שמע, קריאת שמע, צריך לעשות את זה פעמיים, ויש הלכה על תפילה. זאת אומרת, תפילה זה, אז אני רושם, אתה יודע, אז אני מנסה להבין, אני אומר, רגע, מה עם קורבנות? מה עם פסוקי דזמרה? אוקיי, זה עלייה של עולמות וקבלה ועניינים, אבל בחיוב, כמו שאמרת, זה חסד, זה אקסטרה. בחיוב אני לא צריך לעשות את זה. בחיוב לעשות 3 תפילות ביום, כאילו זה 18, בזמנה קיבלתי עוד אקסטרה. תראה, מבחינת ההלכה, יש מספר חלקים שמרכיבים את התפילה, אם זה שחרית, אם זה מנחה, אם זה ערבית, שהם מוגדרים בהלכה כסדר התפילה. בסדר? זה נכון שהמילה תפילה, בסדר? אם אנחנו הולכים לתלמוד, היא מסמלת את תפילת העמידה. אבל היום במקום שאנחנו נמצאים, שכבר קבעו נוסח מסודר לתפילה, המילה תפילה מגדירה את הטקסט שאנחנו קוראים מתחילת התפילה ועד סוף. לכן השאיפה היא תמיד לקרוא את כל התפילה. יש בהלכה, כמובן, כל מיני סצנריוז שבהם בן אדם לא מצליח, על מה הוא יכול לוותר במקרה קיצון, אז יש איזושהי היררכיה בתוכן. אבל מבחינת ההלכה, התפילה היא התפילה, אבל אני רוצה דווקא להתייחס לעיקרון שאתה מדבר עליו, זאת אומרת של לדעת מתי אני עובר משלב הדין לשלב החסד. זאת אומרת, מתי אני עובר מעיקר הדין לחומרה. כי אני חושב שהבורדרליין הזה הוא מאוד מאוד חשוב. כן, להבין רגע, אני עושה את הבסיס. בגלל שכמו שאתה אומר, הרבה מאוד פעמים אנחנו נוטים לוותר על הכל בגלל אותה חומרה שלא הצלחנו לממש. שזה דבר שלילי מאוד. זה תמיד מזכיר לי את הסיפור על ההוא שבא אל הרב שלו לבשר לו, שהוא החליט שהוא הולך לקבל שבת מיום שישי בצהריים, חצות היום, שזה בעצם השלב המוקדם ביותר שבו אפשר לקבל שבת. כי בעצם רוב יום שישי עבר, דקה אחרי חצות, אז כבר אפשר להכניס שבת, אם אתה רוצה להוסיף על עצמך. הוא ציפה לאיזושהי מדליה או לאיזושהי מחמאה מאוד גדולה מצד הרב, שהנה אני בא ואני רוצה לקבל שבת כל כך מוקדם. והרב אמר לו שהוא לא חושב שזה רעיון טוב. הוא שאל אותו למה. אז הוא אמר לו, אין לי בעיה שאתה רוצה לקבל שבת מוקדם, הבעיה שפתאום כולם יראו לך מחללי שבת. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים אנחנו לוקחים על עצמנו חומרות מסוימות שהופכות להיות בעינינו כדבר הבסיסי. גורמות לנו לשפוט. בדיוק, וממילא אנחנו מתחילים לראות את העולם דרך המשקפיים המחמירות שלנו, ואנחנו לא באמת רואים מציאות שהיא אובייקטיבית, אלא היא מציאות ששופטת את הסביבה על בסיס התפיסות או החומרות שאנחנו לקחנו על עצמנו, על אף שכולם מקיימים את ההלכה בדיוק כמו שהיא כתובה, ואנחנו עדיין שופטים אותם. זה נכון לא רק להלכות, זה נכון לא רק לשבת. זה נכון לכל דבר שאנחנו מחליטים שהוא טוב בשבילנו, ומשום מה אנחנו מתחילים באופן מיידי לשפוט את הסביבה על פי אותו אלמנט שאנחנו נכנסנו לחיים שלנו. לכן יש חשיבות מאוד גדולה לדעת איפה הקו הזה בין מה שצריך ונכון לעשות לבין מה שאני רוצה להוסיף על זה. כי ההוספה היא עניין מאוד מאוד סובייקטיבי, ואסור לנו אף פעם להסתכל סביבנו דרך המשקפיים של אותן תוספות. אלא
באופן כללי אני לא ממליץ להסתכל סביבנו, להסתכל פנימה, אבל אם כבר אנחנו מסתכלים סביבנו, עדיף שנעשה את זה במשקפי הדין. זאת אומרת, במשקפי ההלכה הפסוקה. אוקיי? מה נכון לעשות, מה צריך לעשות, ולא מה אני החלטתי להוסיף על הדבר הזה. אתה יודע, מישהו מתחיל ללכת לחדר כושר, ופתאום, אחרי שבוע כבר, זה קורה בדרך כלל מהר מאוד, הנושא השפיטה שלפעמים זה אפילו מרגיש כאילו הלכנו לחדר כושר רק בשביל שנוכל לשפוט אנשים שלא הולכים לחדר כושר. זה רמת המהירות שהדבר הזה קורה. אנחנו בחרנו שזה הדבר הנכון בשבילנו. ובאותו הרגע אנחנו מצפים שכל העולם יעשה את השינוי בסוויץ' בראש שלו, ושיעבור גם מול לחדר כושר, בגלל שמה שאנחנו עושים זה כנראה הדבר הכי נכון לעשות. כן. אני אומר את זה בחיוך, כי אני מאמין שהדבר הזה מגיע מהאלוקות שלנו, מהגדולה שיש בנו. מהגן. כי אחרת אין שום סיבה לציפייה שלנו שכולם יעשו מה שאנחנו חושבים. מאיפה מגיע האגו-טריפ הזה שאנחנו חווים כל פעם? ולדעתי הוא מגיע ממקום מאוד גבוה, אבל הוא לא מבוסת בצורה הנכונה. אבל לכן כל הנושא הזה של דין וחסד חייב להיות מאוד מאוד ברור בחיים שלנו. אנחנו חייבים להבין מה ה-bare minimum, זאת אומרת, מה עיקר הדין, כן. ומה מעבר לזה. לא בגלל שאנחנו רוצים להסתפק בעיקר הדין, אלא בשביל שקודם כל נבין האם אנחנו עומדים בקריטריון הבסיסי, ואז שנוכל גם ליהנות מכמות האקסטרה. האקסטרה. בדיוק. כי כשהאקסטרה והבסיס מתערבבים לך, הרבה מאוד פעמים, כמו שאתה אומר, אתה מוותר על הכל. אתה חושב שהאקסטרה הוא עיקר הדין, ואז כשמשהו לא מסתדר לך באקסטרה, כמו שאתה אומר, הכל נחרב לך. אבל אם אתה יודע שאתה עכשיו באזורי האקסטרות, באזורי החסידות, אתה יכול להיות הרבה יותר easy on yourself. כן, אתה גם יותר מעריך את זה, אני נכון. חושב. כי אני חושב ששם באמת קורה החיבור האינדיבידואלי של האדם למה שהוא עושה. בסדר? כי כל עוד אני פועל בצורה גנרית, כמו כולם, לפי ההלכה, יש איזושהי תחושה שאני חלק ממשהו. וזה מה שצריך לעשות, ולכן אני עושה את זה, כי זה מה שהדבר הנכון לעשות. אבל ברגע שאני מגיע לחסידות, החסידות מאפשרת לבן אדם, וזה מה שאמרת קודם, שיש כל כך הרבה זרמים בחסידות, בגלל שזה מהות החסידות. מהות החסידות זה אזור כזה, שברגע שיצאת מאזור הדין, זאת אומרת, השלמת את אזור הדין, יש לך חופש הפעולה, או להביא את הסובייקטיבי שבך לידי ביטוי, הוא הרבה יותר גבוה. כן. ולכן שם גם החיבור הרגשי שלנו, באופן אוטומטי, יהיה הרבה יותר חזק. לכן אנחנו אוהבים את האזור הזה. אנחנו צריכים לזכור שאפשר להיכנס אליו, רק אחרי שאנחנו באמת משלימים את החובות שלנו לבסיס. כן, בכל דבר ספציפי. נכון. זאת אומרת, זה דרך אגב לאו דווקא בעבודת השם. אני חושב שזה נכון גם בעסקים. זאת אומרת, שבן אדם לא יכול לצאת להרפתקאות עסקיות יזמיות, לפני שהוא מייצר לעצמו איזשהו cash flow יציב, שהוא יודע שהוא יכול להתפרנס ממנו, ואז ממילא הוא גם יאפשר לעצמו להיות יותר יצירתי אפילו, או יותר הרפתקני ביזמות שהוא הולך אליה, בגלל שהוא יודע, תשמע, יש לי את הבסיס, אז פה אני יכול להיות הרבה יותר מעז, בסדר? ולא לצאת להרפתקאות עסקיות או לסיכונים מסוימים, ממקום של אין לי על מה ליפול. בסדר? זה גם עניין של דין וחסד, זה גם עניין של בסיס ואקסטרה. וזה נכון גם, כמו שאמרתי, בזוגיות, וזה בעיקר נכון ביחס של הורים לילדים. כי הנטייה הטבעית שלנו כהורים היא להראות לילדים כמה שיותר אהבה. לתת. נכון. אבל אנחנו לא יודעים או לא שמים לב שכשזה קורה בלי התחושה של הילד שיש גם מסגרת, אז האהבה הזאת יוצרת בו הרבה יותר חרדה מאשר אהבה. בגלל שהאהבה ב-DNA שלה היא לא דבר יציב, ילד שמקבל אהבה, הדבר הראשון שהוא חושב זה מה יהיה מחר. האם אני אקבל את אותה אהבה. ואז הוא מתחיל להיות ילד מאוד מרצה, בשביל להבטיח שהאהבה הזאת תמשיך לבוא, כי האהבה בטבע שלה היא לא יציבה. אבל ילד שמקבל קודם כל מסגרת, קודם כל מסגרת בטוחה, של בית, של גבולות, של ערכים, של דרך ברורה, הוא יודע, אוקיי, I can anticipate
יש לי דרך לצפות מה יהיה מחר בגלל המסגרת שבה אני חי. כן, לא תמיד זה יהיה לי כיף, אבל יש לי ביטחון. כן. על זה, כשאתה נותן אהבה, הילד זוכה ליהנות מהאהבה במקסימום, כי אין שם את החרדה או את החשש ממה יהיה מחר. כי לגבי המחר יש לו תשובה. סוליד, ברורה, קבועה. נכון, שיכול להיות שתהיה עליה גם אהבה, אבל לפחות אני יודע מה אני מקבל. לכן ילדים שמורדים, ברוב המקרים זה ילדים, הם לא ילדים רעים, הם ילדים שכועסים, מביאים כעס על חוסר היכולת שלהם to anticipate, על חוסר הביטחון שיש להם במה שנקרא, בזה שאין להם גבולות ברורים, בזה שאין להם בהירות לגבי המערכת שבה הם נמצאים. זה גם נכון לצד השני של אקסטרה גבולות? כי יש הרבה משפחות שיש להם יותר מדי גבולות והוא נחנק כבר, והוא מרד. אני חושב שהריאקציה ליותר מדי גבולות היא פחות חמורה, אני אומר לך את זה, מאשר ריאקציה ללא גבולות בכלל. כי הריאקציה ליותר מדי גבולות, כן, זה יכול לגרום לילד לפעמים להרגיש שהוא נחנק, ושהוא לא מצליח לעמוד בציפיות שמצפים ממנו להגיד, אוקיי, אז כמו שאתה אומר, אז נפסלתי, מה שנקרא, אני לא במשחק. אני שומע את זה הרבה בעבודות השם. נכון. כאילו, אנשים שחנקו אותם ולא היה אסור זה, והוא רק רצה לצאת, להשתחרר לראות העולם ותשחררו אותי מזה. נכון, אבל אני רוצה לכפור טיפה בהגדרה יותר מדי גבולות, כי לדעתי אין כזה דבר יותר מדי גבולות. או שיש גבולות או שאין גבולות. ההגדרה שאתה מסביר אותה כיותר מדי גבולות, להערכתי, זה לא עניין של עבודת השם. זה עניין של המבנה האישיותי של ההורים. כלומר, הורים שהם קפדנים יותר, ללא שום קשר להלכה או למה נכון לעשות. זה המבנה האישיותי שלהם. אז גם אם הם לא היו שומרים תורה ומצוות, הקפדנות הזאת הייתה באה לידי ביטוי בכל מיני חוקים שהם היו ממציאים. בסדר? זאת אומרת, זה לא קשור בעיניי לתורה, כי גבולות יתר זה משהו שמגיע יותר ממי אני, מאשר what do I follow. Okay? כי אף אחד לא עומד ברמזור ירוק, והוא רוצה להוסיף על הגבולות שהחוק נתן. בסדר? מי שעושה את זה, זה או מישהו שלא שם לב שירוק, או מישהו שלא בא לו לנסוע, אבל זה יותר תלוי בו. לכן, אובר גבולות בחיים שלנו, זה לא בגלל שאנחנו מנסים להיות צדיקים יותר. זה הרבה מאוד פעמים בגלל שאנחנו בעלי אופי של, אופי קיצוני, שיבוא לידי ביטוי גם במצוות, אבל זה יבוא לידי ביטוי בכל תחום אחר בחיים שלנו. לכן, ילדים שפורקים עול בגלל very strict household, אוקיי? בית נוקשה, קפדני. זה פחות בגלל התורה שנכפתה עליהם, אלא זה יותר בגלל האנשים שכפו עליהם. כי ילד מרגיש מתי נכפה עליו ערך ומתי נכפה עליו אדם. הוא יודע לזהות באנרגיה האם זה מגיע מהעצבים של אבא, או האם זה מגיע מהרצון שלו לעמוד בערכים שהתורה מגדירה לנו. ולכן, זה בדיוק כמו סתירה, שפעם, אתה יודע, היו תקופות כאלה שהורים היו מחנכים עם איזו סתירה. כן. רובם עשו עבודה טובה. תראה, זה בדיוק העניין, שילד יודע להרגיש מאיפה מגיעה הסתירה. האם זו סתירה של חינוך, או האם זו סתירה של עצבים. ולפי, מה שנקרא, המקום שממנו זה מגיע, כך תהיה ההשפעה של שיטת החינוך הזאת. וזה נכון לכל שיטת חינוך. וגם לחינוך של גבולות, כשילד מזהה שהגבולות הם פתאום רק בשבילו, באופן סלקטיבי, רק לי יש גבולות, דברים שאסור לי, פתאום להורים מותר. וזה לא חייב להיות אפילו בדברים שקשורים ביהדות. אני זוכר שהייתי פעם באיזה בית של חבר שלי, שהיה אסור להם לשתות שום שתייה ממותקת בבית לילדים בגלל שזה לא בריא. אבל היה בקבוק קולה במקרר שזה היה שמור לאבא. אתה מבין? זאת אומרת, ילד שמזהה את זה, זה מה שגורם לו לפרוץ את הגבולות. חוסר האחידות, חוסר הבהירות, חוסר היציבות,
ולכן אני חושב שדווקא ילדים שגדלים במסגרת מאוד יציבה עם דין, עם ערכים, עם מסגרת, הם יהיו ילדים הרבה יותר בטוחים בעצמם. לכן אני אומר, you can take it across the board, זה יכול להיות בעסקים, זה יכול להיות בחינוך ילדים, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול וצריך להיות גם בעבודת השם. שבן אדם חייב לייצר את הפלטפורמה היציבה, ועליה מה שנקרא כל המרבה הרי זה משהו. אז אתה אומר ללמוד רגע מה הבסיס, זאת אומרת ללמוד הלכות, ללמוד מה אני חייב לעשות. שבדוגמה הזאת של התפילה אני הסתכלתי, זה מה שאני ראיתי, וישבתי על זה, זאת אומרת התפילות, 3 תפילות ביום, 18, זה הבר מינימום. שיהיה בזמנה זה אקסטרה מייל, כאילו, אני לא יודע אם זה חסידות, אבל בזמנה זה גם הלכה, ששמה יהיה 3 שעות אחרי הנץ ותפילת 18 יהיה 4 שעות, ומנחה כמובן לפני שיורד בין השמשות עוד וזה, ואחר כך ערבית, שיש כבר כוכבים, כוכבים זה אקסטרה, אתה יכול לעשות את זה גם לפני, שהרבה עושים, אתה יודע, השידוך הזה של מנחה ואז ערבית. אבל זה עדיין לא בלק כאילו בחוץ קומפליטלי ויש כוכבים. זה עוד אקסטרה, אנשים אומרים בוא נחכה חצי שעה, כאילו כבר כמו שצריך ערבית. אבל הבר מינימום זה כאילו 3, ואני יכול להגיד לך שיותר מזה זה נתן לי לעשות מנחה וערבית גם כל יום. כלומר, לא צריך ללכת בכנסת, אנחנו נפגשים ב-4:40, 6 אני מגיע הביתה. כאילו זה 1:20, עד שכולם מגיעים, יש קדיש, זה, אתה יודע, לוקח זמן, מחכים קצת קשקשים, 1:20 מהיום. מדהים, אבל אתה יודע, הרבה פעמים זה כאילו, יש הרבה נגזרות שאפשר לגזור אותן. כאילו, אם אני בא לתכלס, כמה זמן זה מלכה? רבע שעה, 20 דקות, ערבית, עוד 20 דקות, יכול להיגמר ב-40 דקות, יכול גם להיגמר בפחות. עוד שאלה בשאלה, כמה זמן אתה עושה את המעטה 18? אבל ברגע שמעתי, אוקיי, אפשר גם בבית, זה אקסטרה, אני הולך לבית כנסת, מה טוב, אתה עושה את זה במניין, אימא'לה. אבל אתה יכול לעשות את זה בבית, אתה יכול לעשות מנחה בבית, והכל בסדר, ויצא תמיד לחובה. אז אם אני שואל אותך, מה הדבר החשוב ביותר לאדם שרוצה לדעת בדיוק מתי הוא חוצה את קו הדין ויכול לעבור לקו החסד, מהו המצרך הנדרש ביותר? בדין? זאת אומרת, מה החוק? הרי סיכמנו שהדבר הכי חשוב הוא לדעת, כמו שאתה אומר גם מהנושא של התפילות שלך, שחשוב מאוד לדעת מהו עיקר הדין ומהו החסד, מהו השלב הנוסף שאנחנו מוסיפים על הדין. זאת אומרת, יש חשיבות מאוד גדולה לדעת איפה הקו הזה הולך. שוב, בשביל שלא נגיע למצב שאנחנו מוותרים על הכל, כי לא הצלחנו לעשות איזשהו הידור מסוים, נכון? המצרך החשוב ביותר הוא ידע. וזה מה שעשית, נכון? הלכת, התחלת ללמוד, והבנת איפה עובר הקו הזה. וזה אפשר לך פתאום לנהל את עצמך בתוך המסגרת הזו. שוב, זה בגלל שיש מסגרת. כן. כי אם לא הייתה מסגרת, יכול להיות שכל הסיפור הזה היה מתמוטט כמו מגדל קלפים. דווקא בגלל שיש את המסגרת, אתה אומר, אוקיי, אז זה מה שאני חייב לעשות, זה מה שנכון לעשות, זה מה שצריך לעשות, אוקיי. יהיו ימים עם שמש, שבהם אני אפרח יותר, אבל יהיו ימים עם גשם, שבהם אני ידע, אוקיי, זו הרצפה שלי. בדיוק. זה הביטחון שאנחנו מחפשים. יותר מזה גם לבעלי תשובה, או לאנשים שהולכים בדרך הזאת, אני חושב שאתה יודע, זה יותר נכון, כי כמו שאמרת על הבחור הזה עם הכניסת שבת, גם על השפיטה וגם לפעמים אנשים שאתה יודע, אני רואה בעלי תשובה ואני מכיר, אתה יודע, קצת בעצר הרע, ואיך הוא עובד, והקערה מהר מאוד, כי אני בן אדם מאוד קיצוני, כאילו בדברים שאני עושה, אני עד הסוף בדברים מסוימים. וזה על הפנים בעבודת השם, כי אתה כאילו, אתה יודע, אתה יכול לרוץ יותר מדי, ומה שיקרה זה שהקערה תתהפך עליך. כמו שבן אדם מתלהב והוא במוטיבציה לחדר כושר, והוא בשיא, והוא הולך 4-5 פעמים בשבוע, נכנס לזה, מוטיבציה, אתה יודע, סופה, זה לא משמעת עצמית. זה אש שהיא ונכבד. אז הוא הולך 2-3, חודש, חודשיים, מפסיק חצי שנה. כאילו, אותו דבר אני רואה את זה בעבודת השם, כאילו, רגע, שנייה, לאט, בא לי אבל אני יכול לעשות, אני יודע, תרוץ קילומטר, אני יודע שאתה יכול לרוץ 2 קילומטר, תרוץ קילומטר אבל, מחר תרוץ קילומטר ו100 מטר, ו200 מטר, לאט, כאילו, אז כמו שאמרת, כן, הידע, אני חושב שלהבין רגע מה זה הזה, וגם לא לקפוץ יותר מדי לדברים מסוימים, ונתת נקודה מעניינת עם הגבוה, זאת אומרת, עומק נקרא לזה, וגובה, והרוחבי, כאילו להגיד, אוקיי, יש לי כבר 3 תפילות ביום, זה ברזל, זה כבר מרגיש לי נוח, אני סבבה עם זה. בוא נלך לבית כנסת, בוא נתחיל ללכת
בבית כנסת בשחרית, בוא נתחיל להכניס את זה במנחה, בערבית, לאט לאט. כאילו, יש לי כבר את השבת, מה אפשר להוסיף? אולי נכניס אותה 20 דקות לפני. לאט לאט, אחרי שהיא כבר סוליד אצלי, ברזל. אז... השיטה הזו היא שיטה שמונעת... הגיונית היא נשמעת לי יותר נכון. גם הגיונית, אבל היא מונעת מהקול הזה שיש לנו בפנים, יש לנו קול שמשחק אותה, כאילו קול המצוינות. הוא הקול שכאילו דורש מאיתנו להיות הכי טובים במה שאנחנו עושים. חשוב לציין שזה היצר. בדיוק. אני לא קורא לו יצר, בגלל שיצר נשמע כמו איזה גורם חיצוני. הקול של היצר נשמע בדיוק כמו הקול שלנו. זה צריך להבין. אז צריך באמת חיישנים מאוד מאוד... זאת אומרת, לפי הקול לא נוכל להבדיל. לפי המגמה, או לאן הוא מושך אותי, יהיה לנו יותר קל לזהות אותו. כי הקול עצמו נשמע כמו קול מאוד מאוד רציני. כמו הקול שלנו, כאילו אנחנו... זה נשמע. בדיוק. לכן צריך להיזהר. אבל ההתנהלות לגובה, כמו שאני אומר, לעומת ההתנהלות לרוחב, היא התנהלות שלא מאפשרת כניסה ליצר להגיד לך, איך אתה עכשיו יכול ללכת לבית כנסת בבוקר, אתה זוכר איפה היינו אתמול בלילה? כן, אבל אתמול בלילה זו עמודה אחת, והיום בבוקר זו עמודה אחרת. זאת אומרת, אני עובד ביחידות רווח, זאת אומרת, היום זה יחידת רווח שונה מאיפה שהייתי אתמול. כן. ולכן היום אני יכול להיות הכי טוב במה שאני עושה, אפילו שאתמול נפלתי כמעט בכל דבר שעברתי לידו. בסדר? אוקיי, אני אטפל במה שהיה אתמול, אבל זה לא יכול למנוע ממני היום לעשות את הדברים נכון, כי היום זה יחידת רווח שונה. אני משחק גולף להנאתי. בסדר? ואם יש משהו שלימדו אותי ממש ממש בהתחלה, עכשיו בגולף, אם אתה שחקן טוב, אתה מכה עשרות של מכות במשך המשחק. אם אתה לא שחקן טוב, זה יכול להיות גם יותר מ100. אבל יש כלל אחד מאוד ברור לכל מי שמתעסק בספורט הזה. שכל כדור, כל מכה, היא משחק חדש. כי ברגע שאתה מתחיל לסחוב איתך את התסכול של המכה הקודמת למכה הבאה, העסק גמור. בסדר? אתה יכול להפסיק לשחק, כי זה לא הולך למקום טוב. וזה הניסיון של היצר. הניסיון של היצר הוא לא לגרום לך לפשל את הכדור הזה. הניסיון של היצר הוא להזכיר לך מה היה בכדור הקודם. אתה כבר תפשל את הבא. זאת אומרת, אין לו עניין לטפל בהיום. כן. הוא יושב לך חזק על אתמול. וברגע שהוא יצליח להבליט לך את הכישלון של אתמול, הוא כבר לא צריך לעשות כלום היום. זה מה שנקרא passive income. כן. זה כבר הולך לעבוד. לכן ברגע שאתה יודע לשנות את המערכת שלך, ממערכת רוחבית למערכת אנכית, אתה מייצר הפרדה בין כל פעולה ופעולה שאתה עושה. ומאפשר לעצמך להצטיין בפעולה מסוימת, למרות שחווית כישלון חרוץ בפעולה הקודמת. כן. זה כמו אתמול לא עשית כסף, מה היום תעשה כסף? כאילו, כן, לא. אתמול לא. כי אתמול זה לא רלוונטי להיום. כן. אותו דבר, אם אתה פורס את המצוות, את עבודת השם שלך, ללשון הרע, לתפילה, לשבת, לכל מיני דברים שהתורה דורשת מאיתנו, ואתה יודע להפריד בין הדברים. ואתה אומר, אוקיי, לא הצלחתי לשמור שבת השבת, אבל היי, תראה איפה אני נמצא בלשון הרע. כן. אז פה אני יכול כבר להתחיל להוסיף לעצמי. מה אתה מוסיף אם אתה כל כך חלש בדברים אחרים? נכון, בדברים אחרים אני חלש, אבל פה אני יכול להוסיף כי פה אני רואה הצלחה. להפך, ומה שזה מייצר בהרבה מאוד מקרים זה נקרא אפקט הסנובול, אוקיי? כדור השלג. כלומר, ההצלחה במקומות שבהם אתה טוב, יכולה לייצר לך מומנטום להצליח גם במקומות שאתה פחות טוב בהם. תחושת ההצלחה, הניצחון הקטן הזה שאתה חווה באלמנט מסוים בחיים שלך, הדופמין הזה יכול לגרום לך בסופו של דבר גם להצליח בעמודות אחרות, ולא ההפך. אז במקום שתסחוב איתך את הכישלון, לרסק לך את ההצלחות שלך הופכות להיות מנוע צמיחה למקומות שאתה אולי פחות חזק. כן. אני חושב שזה נקודה זהב לאנשים, שלי מאוד עזר בעניין הזה שיש שני סלים, יש מצוות ויש עבירות. זה לא על גבי אחד על השני. זאת אומרת, אם עכשיו עשית, כמו שאמרת, משהו אתמול, או משהו לפני חצי דקה, מה עכשיו אתה... כן, זה משהו אחר. כאילו, פה הפסדתי, אבל פה אפשר להרוויח עוד כסף. כזה, כאילו, זו נקודה מאוד חשובה שאנשים צריכים להבין. אני חושב שלי זה מאוד עזר, להבין שזה סל אחר.
אתה עכשיו עושה מצווה, אתמול עשית, לפני חצי שעה לא עשית משהו מסוים, בסדר, זה לא קשור לזה. מה אני? היה לי שיחה עם חבר מהעבודה, הוא אומר לי, אני רוצה ללכת עם ציצית. אז אשתו אומרת לו, אתה יודע, רמקול, בוא תגיד לה, מה אתה חושב? אז היא אומרת לו, לא, אבל מה, איך ללכת עם ציצית? אם אתה לא שם כיפה, שים כיפה קודם כל. אז אני אומר לו, אז בדיוק הדוגמה שנתתי לו, אמרתי לו, זה לא קשור. אם תשים מה לפני מה, לא, אתה יכול לשים ציצית, בא לך לשים ציצית, זה יותר קל לך מלשים כיפה וזה בחוץ ואתה מכניס לב בפנים ואין לי בעיה עם זה, שים. זה, אתה מקבל על זה כאילו, איך אמרנו, זה צ'יצ'ינג כל הזמן, המצווה הזאת. זאת אומרת, חשוב להבין מה שאמרת זה גם נוצר איזה מומנטום, שאתה עושה משהו מסוים, פתאום שאר הדברים אפשר גם להעלות אותם. אז אתה יודע שיש אמרה שאומרת שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים. לחדש בכל יום. שהתורה צריכה להיראות לבן אדם, המצוות צריכות להיראות לבן אדם בכל יום כמצוות חדשות. בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. אז הפירוש הקלאסי של זה הוא שאתה צריך לבוא בהתלהבות כאילו זה חדש כל יום. זאת אומרת, לא להיכנס לאיזושהי שחיקה של שגרה. כן, זה קשה. אבל אם אנחנו חוזרים למה שאמרנו עכשיו, לשיטת העמודות, מה שנקרא, מול שיטת הרוחביות, אז זה מסביר בדיוק את הדבר הזה, שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים, הכוונה היא שאל תסחוב איתך משקעים ודברים. תחושות או כישלונות מהיום הקודם. אלא בכל יום תתחיל מחדש. תראה, איך עושים את זה? כאילו מה הפרקטיקה? הפרקטיקה היא תפיסת העולם שלך. כלומר, איך אתה מסתכל על עצמך, בסדר? אם אנחנו פה במשחק של שלמות, בסדר? מאוד קשה להתקדם בעולם הזה. כי ברגע שנפלת פעם אחת, נכון, אתה כבר שלם לא תהיה. כן. נכון? אבל אם המשחק שאנחנו חיים בו הוא משחק של התגברות, אז להפך. אם נפלתי אתמול, ההתגברות של מחר תהיה הרבה יותר משמעותית. וממילא זה, במובן מסוים, הנפילה שנפלתי אתמול היא קצת הזדמנות להשיג התגברות גדולה יותר. כן, ולימוד. בדיוק. וחישול. זאת אומרת, המטרה, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, זה לא אמרה. שבע יפול צדיק וקם. אלא מה? זה הגדרת מטרה. כלומר, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, כלומר, מטרת העולם הזה היא לא לצאת ממנו שלם. אלא מטרת העולם הזה היא לצאת ממנו חזק. והדרך היחידה להגיע לחוזק, יגיד לך כל מאמן כושר ממוצע, היא להגיע לרמת, איך קוראים לזה? רמת כשל. זאת אומרת, שמה בעצם המקום שבו אנחנו נבנים. אתה צריך למצוא את המשקל הנכון, שאתה מביא, שמצד אחד הוא כן מאפשר לך להרים אותו, אבל יש איזושהי, אתה מגיע עד נקודת הקשר שאתה כבר לא יכול יותר, שם השריר מתחיל להיבנות. כלומר, המטרה בעולם הזה היא למצוא את נקודת הכשל שלנו. ונקודת הכשל שלנו אומרת לנו, אוקיי, פה אני גדל. לכן כשאני נופל, אז כן, זה לא כיף ליפול, אבל יש פה בשורה מאוד גדולה. אוקיי, אני יודע בדיוק מה המשקל שלי כרגע. כן. בסדר? ומחר אני אנסה להרים משקל גבוה יותר. כלומר, הנפילה של אתמול היא האינדיקציה לרמת העבודה שאני צריך לעשות היום. ואם נפלתי אתמול בדבר מסוים, היום אני יודע, אני לא יודע, בצבא יש כדורים נוטבים. זאת אומרת, בלילה כשיורים יש נתבים. כל כמה כדורים במחסנית הם עם איזשהו תאורה כזאת, שאתה יכול, שמסמן לך עוד טיפה, כן, זאת אומרת, אוקיי, יריתי לפה ולא פגעתי, אז כנראה זה טיפה כמה מעלות ימינה או כמה מעלות שמאלה. הכישלון הוא סוג של נתב. כי אם אני מזהה שנפלתי בלשון הרע, זאת אומרת, אוקיי, רושם. מחר, כשאני מזהה קבוצה של אנשים עומדים ומדברים, אני אומר, שנייה, אתמול חוויתי איזשהו כישלון בעניין הזה, בוא נראה איך אני מצליח לנהל את האירוע הפעם. זאת אומרת, יש לי מודיעין כבר על עצמי. הכישלונות שלנו הם לא נועדו להוריד אותנו, אלא הם המדרגות בסולם שאנחנו מנסים לעלות בו. וכל כישלון, אם מתייחסים אליו נכון ומממשים אותו נכון,
הוא יכול להיות עוד מדרגה ועוד שלב בסולם הזה. אם לא מסתכלים על הנכון, יכול להיות מה שיגרום לך ליפול לגמרי. כן. אבל הכישלונות של אתמול הם הבסיס להצלחות של היום. כי אם אתה הפסדת אתמול כסף בסטוק מרקט, בסדר? בגלל איזושהי פעולה שעשית, אז אני רוצה להניח שהיום, לפחות את הטעות הזאת אתה יודע שאתה כבר לא תעשה אותה. כן. זאת אומרת, שהנפילה של אתמול סגרה את הגולל על האפשרות לטעות בדבר הזה. כן. הבטחה לא קטנה. ואני רואה את זה כאילו, עכשיו שהעלית את זה, כמו במשחק שאנחנו משחקים, מריו, לא יודע, כל מיני משחקים האלה של פעם, אתה הולך, יש לך שלב, אתה קופץ, ואז נפלת. אתה לא אומר זהו. כאילו, חוזר עוד פעם. עכשיו, אני יודע מה יש שם גם. אז אני יודע איך לקפוץ, כמו שאמרת על לשון הרע, אני יודע איך לעשות את הקפיצה הזאת, פעם הבאה יותר טוב. ואני חושב שהאימון הפרקטי, קודם כל, זה שריר. זה שריר של תודעה, של כל הזמן להסתכל בשני רבדים, על העבר ועל העתיד. היה עכשיו את הפרשה עם ויגש, שיהודה, אתה יודע, הסנריו הזייתי כזה, יהודה, מגיע ליוסף, אני לא יודעים אחד לשני, אבל הכוחות האלה, באחד הלימודים שלמדתי, זה שיהודה זה ההודעה, שזה גם המבנה של התפילה, כאילו אנחנו מודים ואנחנו מוסיפים. תודה, 1, 2, 3, 4, יהיה רצון מלפניך ויהיה ככה, ויהיה ככה, ותושיינו, ותזה, ותחננו, ותברכי, כאילו, יש את שני הכוחות בנפש האלה של קודם כל תודה, להיזכר בעבר הטוב, ולהוסיף על העתיד הטוב. אז כאילו הלימוד שאני רואה שזה שריר כל יום, שאתה חושב על דברים מהמשקעים ודברים לא טובים מהעבר, יש עוד רובד, יש זיכרונות טובים, עשית גם את זה. וזה הלך לך, וזה עשית איזה טוב. כאילו, אז זה שריר, כאילו, שם נכשלתי, מה עכשיו יקרה? תרכז רגע במאבק, בום, מחזק אותך, הדופמין הזה, המומנטום. עתיד, יש גם שני רבדים, יש את החרדות ואת הספקות, ויש את החלומות. רגע, ומה אם יהיה ככה? מה אם יהיה טוב? מה אם הפודקאסט הזה יעבוד? מה אם הפרויקט הזה ילך קטלני? מה אם קרה חס וחלילה נצליח? מה אם נצליח חס וחלילה? כן, כאילו, זה, אז אני שם לב שזה שריר יומיומי. על מה אני מתרכז? כי זה באמת הבחירה, לא מהרבה בחירות שיש לנו בחיים, שאתה יודע, יורד לעומק, אתה קולט, יש הרבה דברים, רוב הדברים אין בחירה. איפה נולדת? אבל אחד מהבחירות אני יכול להגיד, רגע, אני בוחר על מה להסתכל. זה עבודה? כן. זה שריר? כן. אבל אני יכול לבחור להסתכל על הדברים הטובים מהעבר, ולהסתכל על החלומות, ולא על החרדות והפניקה של מה יהיה בפחדים מהעתיד. זה שנגעת פה באמת בעניין הזה של העבר והעתיד, זה תמיד מסקרן אותי, איזה חלק יותר משמעותי בחיים שלנו? העתיד שלנו או העבר שלנו? כלומר, למה אנחנו נותנים יותר משקל? עכשיו, כשאנחנו יושבים פה, מה נראה לך? אם אני צריך להגדיר באחוזים, בסדר? כמה מהעבר שלי מעסיק אותי עכשיו כשאני יושב פה, וכמה מהעתיד שלי מעסיק אותי? מה נראה לך? שאלה טובה. הייתי באיזו הרצאה שדיבר על זה, על אחוזי התאבדות גם, כאילו, בסוף ההווה זה הכי חשוב. כן, הראש שלנו לא בהווה. ברור. אז אני שואל, מה אתה חושב, כמה מהעבר שלי עכשיו תופס פה נפח? בהווה. versus כמה מהעתיד שלי תופס פה נפח. זאת אומרת, כמה ממה שחוויתי וכמה ממה שאני מסתכל, מההסתכלות שלי קדימה, מה יהיה, יושב עליי עכשיו. אצלי ספציפית, אני חושב שהעתיד תופס הרבה יותר מקום. הרבה יותר. מהמעבר, כן. אז למה אני שואל אותך את זה? בגלל שאני חושב שהמערכת היחסים הזו של עבר ועתיד היא מערכת יחסים מאוד מעניינת. ואתה יודע, שאומרים שהיהדות לא נותנת משקל גדול מדי להיסטוריה. אני רואה את המבט שלך שהוא מופתע, נכון? כן. כי מה זה, כל התורה כתובה בעצם על סיפורים שקרו בעבר. זה, כן. בדיוק. אבל זה העניין, שבתורה לא מוזכרים כל האירועים שהיו בתקופת המדבר. זאת אומרת, עם ישראל היו 38 שנים מתוך 40 שנה במדבר, במיקום אחד, במדבר קדש.
זאת אומרת, כל החניות והנסיעות שלהם קרו בזמנים מאוד מאוד קצרים. ואין לך יותר מדי ג'וס משם, בגלל שהתורה היא לא ספר סיפורים. אתה מדבר על החומש, לא על המדרשים. גם על המדרשים. התורה בהגדרה שלה, כל דבר שכתוב בה, אם אין לו ערך לדורות, הוא לא כתוב. בסדר? זאת אומרת, כי התורה בהגדרה שלה היא הוראה. היא הדרך שבה בן אדם צריך לחיות. כן. ולכן איזה רלוונטיות יש לי למשהו שלא רלוונטי לחיים שלי היום. ולכן, אם הדבר כן נכנס לתורה, מה שנקרא, לא נפל בעריכה, אלא נכנס לתורה, סביר להניח, לא סביר להניח, בטוח שיש לו איזשהו... לא נפל בעריכה זה טוב. כן, איזשהו אימפקט על החיים שלנו היום, בסדר? ולכן ההיסטוריה יש לה ערך ביהדות רק בתנאי שהיא משפיעה על העתיד. בסדר? אוקיי. אתה מקשיב למה שאני כן, אומר? כן. זאת אומרת, אם אין להיסטוריה הזו נצחית. איזושהי השפעה על העתיד, אין לה רלוונטיות. לכן, אם כן יש היסטוריה בתורה, זה לא בגלל מה שהיה, אלא זה בגלל מה שיהיה. בסדר? עכשיו, איפה זה מופיע בצורה הברורה ביותר? באחת התוכחות שמשה נותן לעם ישראל במדבר, הוא מספר להם נגיד שתוכחות זה... נכנס בהם. נכנס בהם, כן. זאת אומרת, שמלתך לא בלטה מעליך זה 40 שנה, ורגלך לא בצקה. זאת אומרת, אתם מדברים על מה יהיה בארץ ישראל. אתה יודע, כל היום היו עסוקים לאן אתה לוקח אותנו? למה הבאת אותנו לפה? היה עדיף שנשאר במצרים, זה היה המנטרה. זאת אומרת, ההתעסקות שלהם במה יהיה הייתה מאוד מאוד קריטית בשבילם. והם שלחו מרגלים, והם עשו הרבה מאוד מהלכים כאילו, קצת מזכיר אותנו, שאנחנו כל הזמן עסוקים במה יהיה. כן. שזה מה שאתה גם אומר, אתה אומר, רוב ההתעסקות שלי במה יהיה. לגמרי. ומשה אומר לו, לא נכון. הוא אומר להם, משה משחזר איתם את כל הניסים שהם עברו מיציאת מצרים עד הרגע שהם עומדים בו באותו רגע. ואומר להם, עכשיו היה סבבה. ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם. עכשיו, שמשה, כשכתוב בתורה ובדבר הזה, משה מצביע עליו על הדבר הזה. זה משהו שאפשר להצביע עליו באצבע. בסדר? שזה מה? העבר. אתם יודעים למה יש לכם חששות לגבי העתיד? כי אתם לא מאמינים שאת העבר הקדוש ברוך הוא נתן לכם, לכן אתם לא מאמינים שהוא ייתן לכם את העתיד. הבעיה שלכם היא לא באמונה בקדוש ברוך הוא על מה יהיה מחר. הבעיה שלכם הוא באמונה שלכם שמה שקרה לכם עד עכשיו זה היה הקדוש ברוך הוא. ממה מגיע החשש שלנו על העתיד? מהמחשבה שעד עכשיו העבר היה מזל. ומי אמר שיהיה לי מזל מחר? אקראי. בדיוק. יפה. כי אם העבר שלי הוא במקרה, יכול להיות שיגמר לי המזל. ומחר, זה שהצלחתי היום, לא מבטיח לי שאני אצליח מחר, ולכן אני דואג על העתיד. אבל הדאגה לעתיד בעיקר נובעת מחוסר הבנת העבר. כי אם אתה תשב עכשיו ותפשפש בעבר שלך, כל אחד מאיתנו, יש בעבר שלנו כל כך הרבה דברים לא הגיוניים, שרק מה שנקרא ניסים, ניסים. יכולים לייצר עבר כזה. אז זה שהיה לנו ניסים אתמול, לא גורם לך לחשוב שיהיה לך ניסים גם מחר. אומר להם, משה, הבעיה שלכם באמונה היא לא שאתם אין לכם אמונה בקדוש ברוך הוא שיהיה טוב. אין לכם אמונה שהיה טוב בגללו. בגללו. ולכן אין לכם אמונה שיהיה טוב בגללו. אל תנסו לתקן את האמונה שלכם בקדוש ברוך הוא כלפי העתיד. אם אתה רוצה להשיג ביטחון בקדוש ברוך הוא, לגבי העתיד, תסתכל על העבר. חפש את זה בעבר שלך. ותראה את הדברים הטובים שלו בעבר. בגלל זה קודם הודעה, מעניין, זה קודם הודעה ואחר כך להוסיף. כי הבן אדם שרוצה לייצר לעצמו עתיד בטוח, צריך לפשפש בעבר שלו. ושם הוא ימצא את כל הביטחון שהוא צריך לזה שמי שהלך איתך עד היום, ילך איתך גם הלאה. ואם אתה מסתכל אחורה ורואה את כל הדברים, כמו שאמרת, הניסי ניסים שאנחנו חווים בחיים שלנו באופן יומיומי, למה שמישהו יפסיק באמצע? כן. יש הרי, עכשיו בפרשה הזאת,
זה משהו שאנחנו אף פעם לא חושבים עליו, אבל מה שקובע את העתיד שלנו, הוא בעיקר הדרך שבה אנחנו תופסים את העבר שלנו. מעניין. זאת אומרת, בן אדם לא צריך להיות נביא. הוא לא צריך ללכת לאיזה סייקיק, הוא לא צריך ללכת לאיזה חוזה עתידות. הוא בסך הכל צריך לקרוא נכון מאוד את העבר שלו. שזה משהו שהוא accessible, זה משהו שהוא נגיש לכל אחד. כן. בן אדם שיושב ומתבונן בעבר שלו, ואומר לעצמו, תראה איפה. העבר החיובי, העבר הטוב שלו. גם וגם. גם וגם. תראה, לפעמים עשית המון טעויות שחשבת שהן סוף העולם, נכון? אני יכול לתת, לא, ואז ראית פתאום שהיה איזושהי פנייה שהביאה אותך למקום שוואלה, לא הייתי מגיע לשם, לא הייתי נופל במקום שלפני זה. זאת אומרת, יש איזושהי דרך שאנחנו עברנו, שיכולה ללמד הרבה מאוד על חוסר היכולת שלנו to anticipate. כן. ולכן, תן יד ותמשיך ללכת. כי מי שנתן לך יד עד עכשיו, ימשיך לתת לך יד גם הלאה. בן אדם שלא מצליח להשתחרר מהדאגה לעתיד, זה בדרך כלל בן אדם שדפדף את העבר שלו. ולא מתייחס ולא לומד ממנו. אתה יודע, עולה לי נגיד מישהו שהיה לו בעבר, שוב, שני רבדים לעבר, זיכרונות טובים, ודברים שעשית טוב, והיה דברים ומשקעים וזיכרונות טראומות. בן אדם עבר טראומה בילדות. בחורה עברה פרידה מאוד קשה. אז מה קורה? שוב, בכוח הזה של העבר, שמתרכזת בעבר השלילי, עכשיו יש לה חסימה לגבי מערכות יחסים חדשים, יש לה טראומה. אז היא כאילו, אז הרבה מהקואוצ'ים אומרים, רגע, סבבה, בוא ניקח, בוא נראה מה אתה חושב על זה, כי היא מתרכזת במשהו שכאילו, וואי, זה סוף העולם, זהו, יש לה חרדה מהמקום, אפילו בתת מודע, זה כבר ירד, מה זה חרדות? היא עולה למטוס והיא בחרדה, לא קרה כלום. בראש שלה כבר הולכת. בראש שלה, בגלל הטראומה, או מישהו הרביץ לה, חס וחלילה, או אתה יודע, חילל אותה, שם ישמור. היא עכשיו בסיטואציה מינית, סתם דוגמה, או מישהו פגע בה, אז עכשיו היא לא בוטחת באנשים. איך אתה מסתכל על זה? אני חושב שהטיפול בטראומה, א' הוא עבודת קודש, אני חושב, כי כולנו בסוג של טראומה מסוימת, כולנו עברנו דברים מסוימים בחיים שמנהלים אותנו עד היום. לגמרי. לפעמים זה טראומה יותר ברורה. אתה לא יודע את זה אפילו. נכון, לפעמים זה טראומות נסתרות אפילו. זו מילה שאיזה מורה בכיתה ב' אמר לך, אתה יודע. כן. שאתה עד היום, איפשהו זה דבק באמונה שלך כלפי עצמך, נכון. סקריפט. ולכן אני חושב שבאופן כללי טיפול בטראומה הוא חלק גדול מזה. הוא חזרה לאותה נקודת זמן, לאותן תחושות, לאותן הרגשות, וניסיון to rewire, מה שנקרא, את האירוע, עם המודעות ועם היכולות שיש לי היום. זאת אומרת, סוג של הזדמנות שנייה או של חוויה מתקנת של אותו אירוע, שוב, לפעמים אירועים מאוד קשים, אבל הקונספצ'ן שלנו, התפיסה שלנו לגבי האירועים, בהרבה מאוד מקרים הם אלה שקובעים למה נרגיש כלפי האירועים האלה, זאת אומרת, לאו דווקא מה קרה באופן פיזי באירוע, אלא בעיקר התפיסה שלנו של מה קרה שם. ולכן, זה בדיוק מה שאני אומר, לחזור אחורה, זה הדרך קדימה. כלומר, הרבה מאוד פעמים להשתחרר מאירועים שקרו בעבר ומעצבים את האדם שאני, הדרך לפתור את אותם דברים היא לחזור עם הכובע שיש לי היום, עם הבן אדם שאני היום, עם התובנות שיש לי היום, שדרך אגב חלק גדול מהם קשור גם למה שעברתי, אבל שוב, אני היום הרבה יותר מצויד, אני היום הרבה יותר מודע, אני הרבה מסתכל על זה בעיניים אחרות. אתה יודע, אתה מסתכל על הילד שהיית בגיל 8 היום בעיניים שלך, זה מאוד משנה איך אתה רואה את הילד הזה מהמקום שפה אתה נמצא היום. ולכן בדיוק על זה אני מדבר, אני חושב שהיכולת לשלוט בעתיד שלנו, או לפחות להכין את עצמנו, לא לשלוט, להכין את עצמנו לעתיד שלנו, היא באמת התמצאות העמוקה ביותר בעבר שלנו. כלומר, יש לנו נטייה לדפדף, לא באמת, אבל לפחות כלפי חוץ, או לפחות ברמה השטחית, כי כמו שאתה אומר, אנחנו סוחבים איתנו מלא דברים מהעבר שלנו שאנחנו כל כך יכולים לדפדף. כן. בסדר? אבל השאיפה שלנו היא להזיז את הדברים אחורה, בוא נתרכז במה שהולך להיות. אם אתה רוצה להתרכז במה שהולך להיות, אתה צריך להיות מאוד מתמצא במה שהיה. כי הדרך לתיקון העתיד, או הדרך להבטחת העתיד,
או למימוש העתיד תלויה ביכולת של לימוד העבר. ואפילו אני אגיד חיבוק העבר, בסדר? צריך לנהל מערכת יחסים נכונה עם העבר שלנו, בשביל שנוכל לייצר איזשהו עתיד, אבל הפאטרן, התבנית ההתרחשותית בחיים שלנו, הלאה, היא באמת נמצאת בעבר שלנו. זאת אומרת, אתה רוצה לדעת איזה עתיד הולך להיות לך, התבוננות בעבר יכולה לספק תמונה יחסית מאוד ברורה. שוב, אתה יכול להחליט, אוקיי, אני רוצה עתיד אחר, בסדר? אבל זה יגיע ממקום מודע, אתה לא נלחם פה בתחנות רוח. אני חושב שהנקודה המעניינת זה שאתה מקבל ביטחון לעתיד, מההסתכלות על מה כן עבד בעבר, ולאיפה הגעתי. לא רק על מה, בדיוק, לא רק מה כן עבד בעבר, על איזה דברים התגברתי בעבר. כן. עם איזה קשיים התמודדתי, ויכולתי להם. על אף שבאותו רגע הייתי בטוח שאני הולך לקרוס. סוף העולם. כן, הייתי בטוח שאני הולך לקרוס. אבל המציאות הוכיחה שאני הרבה יותר חזק ממה שאני חושב שאני, ושאני יודע להתמודד עם משברים, ושלא כל דבר שאני עושה הולך לי, אבל זה לא מונע ממני להמשיך הלאה, כי תראה, כמו שאתה אומר, תראה לאן הגעתי. שמעתי איזה פרקטיקה של... מכיר את דיוויד גוגינס? כן, הוא רוצה להיות פה. שמעת עליו, דיוויד גוגינס? לא ממש. זה מטורף כזה, זה שבר את כל השיאים, בא ממקום שהוא היה מאוד שמן, היום הוא כאילו פעמיים נייבי סירס, כאילו שבר שיא לדעתי בשיא השיא של גינס, כאילו בכמה שיאים. יש לו, הוא שבר שיא, כאילו יש שיא בכמה שיאים. מתח, שקיבו צמיחה, כאילו עושה הכי הרבה... אוקיי. בן אדם שכאילו, אתה יודע, לדעתי זה מאוד הארדקור, אבל כאילו יוצא נגד, נקרא לזה, אתה יודע, בלימוד של התניא, נגד הנפש הבהמית על 5,000. כאילו כל מה שהיא אומרת הוא עושה הפוך. ואז זה לימוד מעניין שאהבתי שהוא אמר, שקשור לעניין הזה, הוא אומר, קח איזה קופסה פרקטית עכשיו, ותכניס בה ותרשום בפתקים, מה עשית בעבר שכאילו, מטורף, וואי, סגרתי את הפרויקט הזה, בוא'נה, עשיתי את זה, עשיתי את זה, עשיתי את זה. תרשום את זה על הפתקים, שים את זה. במצבים קשים שיהיה לך בהווה, שאתה מסתכל על הזה, תעשה ככה בג'ה, בצנצנת, תוציא אחד, תגיד, וואלה, עשיתי, כי הרבה פעמים אנחנו שוכחים. אתה מסתכל עליו, מה עשיתי? כאילו, אתה יודע, שוב, בעננה רגשית מסוימת, אתה לא זוכר כלום. לא עשיתי כלום, אני כלום. אבל כשיש לך איזה צנצנת, אתה אומר, רגע, בוא נפתח, וואי, נכון, לא חכתי מזה בכלל. בוא עשיתי את המהלך הזה, מה, זה היה מטורף אז. אז כאילו זה איזה אימון כזה מגניב להווה, כי שוב, שאתה באיזה מזג אוויר רגשי, זה מאוד קשה להפעיל איזה שריר ולהגיד, וואו, עשיתי את הדברים האלה והשם דאג לי זה קריטי מאוד לגבי העתיד שלנו, ולכן אני חושב שההתמודדות עם העבר שלנו היא המפתח לעתיד שלנו. לכל אחד דרך אגב, אמרתי, כל אחד יש לו דברים שהוא היה מעוניין למחוק מהעבר שלו, אבל זה לא באמת. אתה יודע שהרבה מאוד פעמים הורים מנסים למנוע מהילדים שלהם התמודדויות לא נעימות שהם חוו בעבר, או הם רוצים לתת להם מציאות טובה יותר. כן. אני דווקא מעריך את זה, גם אני רוצה. קטע טוב. כן, לגמרי, באמת. למה הילדים צריכים לעבור דברים לא פשוטים? אבל צריך לזכור באותו הנשימה שחלק גדול ממי שאנחנו היום זה הדברים שאמרנו. זהו, זה ייצב אותי. בדיוק. וזה לא אומר שאני עכשיו צריך לאתגר את הילד שלי, אתה יודע, כל יום, ולהקשות עליו בשביל שיעבור את הדברים שאני עברתי, רק צריך להבין שלאתגרים ולקשיים בחיים שלנו יש תפקיד מאוד משמעותי. בעיצוב האנשים, או בעיצוב הנפש שאנחנו מנסים לבנות פה. ודילוג על אתגרים או על קשיים, בהרבה מאוד מקרים, ימנע מעצמנו להתפתח למקומות שאנחנו צריכים להתפתח עליהם. כלומר, אם אני אוהב את מי שאני היום, אז מי שאני היום זה הכל. זה כל הדברים שעברתי ושחוויתי עד היום, ולכן אין לי את הפריבילגיה להגיד, אוקיי, אבל על זה הייתי מוותר. לא, אתה לא יכול לוותר על זה, כי אם היית מוותר על זה, אז לא היית היום שאתה נמצא היום, או לא היית מי שאתה היום. זאת אומרת, it's a one package deal, זה לא משהו שאתה יכול להגיד, אוקיי, בוא נוציא את זה ובוא נוציא את זה. לכן, החוויות שחווינו בחיים שלנו, הן מרכיבות את מי שאנחנו היום, ואם אנחנו מסתכלים במראה ואנחנו אומרים, אוקיי, לא רע, כן.
אז צריך לתת קרדיט. צריך לתת קרדיט גם לדברים הטובים כביכול, וגם לדברים הפחות טובים, בגלל שבסופו של דבר הם ה-ingredients שהפכו אותנו להיות מי שאנחנו היום. שוב אני אומר, זה הכל בסוף מסתכם למוכנות של האדם לחבק את העבר שלו ולהתמצא בו. כן. כי יש כל כך הרבה דברים טובים להביא משם, שאנחנו כל כך עסוקים בלחפש אותם בחוץ, אבל אתה יודע, אנשים הולכים למוטיבטורים, ולאנשים שידליקו אותם ויגידו להם ג'אמפ ג'אמפ ומוזיקה ועניינים. תקשיב, הריכוז הגבוה ביותר של מוטיבציה שבן אדם יכול להשיג בחיים שלו, זה מהעבר שלו. זה התבוננות בעבר שלו. יש שם כל כך הרבה חומר. כן. ולא רק חומר, חומר שמותאם לך, custom made למי שאתה. כן. וזה לא סיפורים שמישהו סיפר לך. זה לא איזה סיפור חוויות של אווירה ודברים כאלה. אתה היית שם. זה כן. ואתה יכול לצמוח מהדברים האלה, ולכן אומר להם משה, ובדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלוקיכם. הבעיה שלכם זה לא עם העתיד, הבעיה שלכם שאתם מנותקים מהעבר. ואתם שוכחים את העבר, ואתם לקחתם אותו כמובן מאליו, ואתם לא מבינים איזה דברים גדולים יושבים שם, כי אם אתם תסתכלו מה עברתם היום שיצאתם ממצרים עד לפה, אתם תבינו שאין לכם את הזכות אפילו לדאוג פעם אחת בחיים שלכם. כי יש מישהו שמטפל בכם שעה-שעה, דקה-דקה, ודאגה צריכה לצאת מהלקסיקון שלכם בצורה הכי מיידית שיש. כן. זה היה אולי המסר שאני חושב שכל בן אדם יכול לקחת. מי שיסתכל אחורה, יראה את היד שהלכה איתו מהרגע הראשון עד איפה שהוא נמצא היום. כן. חכה, זה משגע. למקום. קדימה. למקום. קדימה. למקום. למקום. קדימה. איזה, תשמע, איזה פרצופים לא מדפק לי פה. לא, אני רק אשב איתכם, מה הבעיה? תשמע, לימוד חזק. לימוד חזק העניין הזה של העבר והעתיד. שריר לגמרי, אני חושב שמצטרף אליו השריר שנקרא אמונה. שזה כמו חובת הלבבות, אתה יודע, שער הביטחון הזה, אני רואה רבנים של שנים, ואני אומר, מה הוא צריך ללמוד את זה? כאילו, כבר קראתי את זה פעם אחת, הכל טוב. לא, זה משהו שהיום לקחתי לעצמי כל יום 20 דקות, 30 דקות בבוקר, לפני שאני בכלל פותח את הטלפון, איפה זה בא משפיע עליי היום? כאילו, הדבר הזה שנקרא אמונה, הביטחון, שריר שכל היום, כל יום צריך לאמן אותו. ומדהים, מעניין אותי לשמוע, אתה יודע, מי שלא מכיר, אחיך הוא דמות מאוד מוערכת בארץ, הרב אהרון לוי. ומעניין אותי כאילו רגע לקחת שנייה, אתה יודע, על החיים שלך, יש חלקים מסוימים שדיברנו עליהם, יש חלקים שלא, מעניין אותי כאילו איזה בית, מאיפה באת, גדלת בארץ, נכון? אמרת לי, בני ברק? לא, גדלתי ביישוב בקריית יערים, זה נקרא ליד ירושלים. אוקיי. יישוב דתי? כן. יישוב שקם להערכתי לפני איזה 50 שנה, משהו כזה, פחות או יותר. מה שנקרא, ברעיון המקורי שלו, הוא הביא קהילה מקליבלנד. קליבלנד, אוהיו? אוהיו, בישראל, שפתחו שם ישיבה, וממש רצו לייצר איזושהי מושבה של הקהילה שלהם שם. התפתח למשהו אחר ממה שתוכנן, אבל היום זה יישוב מאוד מאוד חרדי, עם ישיבות וכל מיני, זה כן. אנחנו עזבנו שם לפני 20 שנה אולי, אבל זה המקום שגדלתי בו כילד, כן. לפני 20 שנה אז עברתם כאילו ההורים לבני ברק? לא, ההורים דווקא היו בבני ברק לפני שעברנו לשם, זאת אומרת לפני שנולדתי. כמה אחים אתם? אנחנו 8. 8. ואתה מהאחרונים? אני הקטן. הכי קטן? כן. הכי קטן, וואלה. בנים, בנות? אנחנו 6 בנים ו2 בנות. כן. גדלתי בבית מאוד מאוד מיוחד. אז אתה גדלת כבר בקריית יערים? כן, גדלתי שם. הורים שלי אנשים מאוד מיוחדים, זכיתי מה שנקרא, להיוולד להורים האלו. תמיד שואלים אותי מה מיוחד כל כך בהורים שלך, אז זה חבל שאני אומר את זה שזה מיוחד, אבל לצערנו בעולם שאנחנו חיים בו זה קצת לא שגרתי. הם אנשים של אמת, במובן הכי אבסולוטי של המילה. וואו. כן.
אמת מביאה איתה כל כך הרבה ענפים חיוביים אחרים לחיים שלך. ענווה. אבל הבסיס, המנוע או הקור, הליבה של הבית הזה הייתה אמת. אמת אומרת הרבה דברים. אמת אומרת שאין חנופה. אמת אומרת שאין בערך. אגו. אין אגו, אין כמעט. יש את האמת. וכילד לא תמיד זה קל. כי, אתה יודע, אנחנו חיים בעולם שהפינות הן עגולות. כן. אבל יאמר לזכותם שהם בעיקר הקפידו על זה על עצמם. כמובן חינכו אותנו לערך הזה, אבל דרשו מעצמם הרבה יותר בהקשר הזה, שהרבה פעמים זה היה מתסכל אותנו כילדים לראות אתה יודע, רק תגיד את זה, או רק תעשה ככה, והכל זה, למה צריך תמיד ללכת ישר? למה אי אפשר קצת, זה היה מאוד מתסכל בתור ילדים, אבל היום אני מסתכל על זה ואני אומר, וואו, איזה עצוב שזה כזה מצרך נדיר. איזה עצוב שזה גדולה, כל כך גדולה של בן אדם להיות בן אדם אמיתי, במובן הכי עמוק של המילה. אז כן, זה הבית שאנחנו גדלנו בו. ועד היום אני סוחב איתי, מה שנקרא, אני אומר, צלקות מהאמת הזאת, שברוך השם זה השפיע גם קצת עליי, אני מרגיש את זה היום, ככל שאני מתבגר, אנחנו מזהים בעצמנו יותר ויותר אלמנטים מההורים שלנו. אז אני שמח על זה. אני שמח יש דברים שבדרך כלל צריך לעבוד עליהם הרבה מאוד זמן בשביל להשיג אותם, ובגלל שגדלתי בסביבה הזאת ולהורים עליה, אז הדברים האלה כאילו נטבעו בי. ירשת. חלקים מהם, כן. יש עבודה שלי שאני צריך לעשות תמיד, אבל אני אומר, יש משמעות למקום שאתה גדל בו, שמעצב את מי שאתה, וככל שאתה מתבגר, אתה פתאום מזהה את זה על עצמך, בטח ובטח שאתה מתחיל להיות הורה. אז פתאום הרבה מאוד דברים מהבית ומההורים מתחילים לצוף בך to reflect. כן. דרכך, אז כן, זו זכות מאוד גדולה. אז בית של אמת, מה, כאילו, אז דתיים? בטח, כן, שומעים תורה. חרדים, חסידים, כאילו מאיזה... יהודים טובים. איך? יהודים טובים. יהודים טובים. כן. אוקיי. זה תמיד מה שצופה מאיתנו, תמיד. לא להיות ראש ישיבה, לא להיות יהודי טוב. ההגדרה יהודי טוב היא הייתה הגדרה ששגורה בפה של ההורים שלי. שזאת תמיד הייתה הציפייה שלהם מאיתנו. להיות יהודי טוב. ולהיות יהודי טוב זה אומר, לפי איך שאני מפרש את זה, זה יהודי טוב, מה בעצם ההבדל בין יהודי לבין טוב? למה זה לא מספיק להיות יהודי? בגלל שיהודי זה raw material, זה חומר גלם, נולדת כיהודי, בסדר? עכשיו אתה צריך לקחת את כל הדבר הזה שנקרא להיות יהודי, שזה אומר גישה לתורה, גישה להרבה מאוד resources מאוד חזקים, ולממש את זה. כן. להיות יהודי טוב זה יהודי שמממש את היהדות שלו, שמשתמש בעוצמה של יהודי בחיים שלו. מוציא את זה לפועל. כי יש הרבה אנשים שנולדו לאמא יהודייה והם יהודים ברמת הפרקטיקה של הדברים. אבל החוכמה היא לקחת את ההזדמנות הזו ואת החומר הגלם הזה שנקרא יהודי ולהשתמש בטוב. כן. זה יהודי טוב. את הכוח. לממש את הפוטנציאל שקיים ביהודי. כן. אז אני חושב שזה מה שחינכו אותנו, וכל אחד, אתה יודע, מממש את הפוטנציאל שלו בצורה שונה, כפוטנציאל שהוא שונה, והנפש שלו היא שונה, ולכן אתה יכול לראות אצלנו במשפחה איזושהי מניפה מאוד יפה של ביטויים ליהודי הטוב. מה זה, איך זה מתבטא? זאת אומרת שכל אחד מאיתנו מוציא את זה החוצה בצורה שונה. כולם, שוב, דיברנו בהתחלה על דין וחסד. אז הצבעים. יפה, אז הצבעים הם יותר באזור של החסד, כי הדין הוא הדין, וכולנו כפופים אליו כאחד. זאת אומרת, ואחרי, that being said, מה שנקרא, כשאתה מגיע לאזור החסד, לאזור שבו אתה כן יכול להביא את האינדיבידואליות שלך ואת הייחודיות שלך לידי ביטוי, שם אפשר לראות באמת את הגיוון. כן. כן, אבל כולנו באותה מסגרת, סביב אותו סולם ערכים, כן. ומה היה, אוקיי, אז גדלת שם, כאילו מתי התחיל הסיבוב בארצות הברית? למה ארצות הברית? למה לא בארץ? שאלה טובה. הביקור הראשון שלי בארצות הברית היה בגיל 13. כלומר, לישיבה. שקוראים פה הייסקול תורני. למה לא בארץ?
כי אני חושב, דיברנו על זה קצת בהקשר של ילדים שהם צריכים את הגבולות הברורים, ושקראו אותי כילד לא נכון במוסדות החינוך בארץ, כילד בעייתי, שובב, מרדן, חוצפן, כל המחמאות האלה, די איבדו בי אמון בארץ. והניסיון האחרון היה באמת אולי לנסות בארצות הברית, דרך משפחה, שהציעה את ההצעה הנדיבה הזו. משפחה שהייתה פה? כן, בניו יורק. ודווקא שם התחילה הפריחה שלי מבחינת לימוד, מבחינת בתי ספר, דווקא בגלל המסגרת הקשוחה יותר. וואלה. כן, כי היא נתנה לי הרבה ביטחון. זה לא אומר שלא סטיתי ממנה, אבל ידעתי בדיוק איפה הגבול. זה היה מאוד מאוד ברור. אז לא היו הפתעות. כשילד עומד מול מערכת שהיא גמישה, היא לא יציבה, היא לא אחידה, עקבית, זה גורם לו להמון חוסר ביטחון, והוא מביע את זה בדרך כלל וזה מה שהרגשת שם בארץ? כן. במערכת לימוד? כן. וואלה. כן, איך אומרים? אכיפה בררנית, מה שנקרא. כן. קוראים לזה היום. התנהלות בררנית, זאת אומרת, תלוי איזה יום אתה בא, אתה יודע, כאילו, המחיר הוא לא קבוע. כן. תלוי כמה אתה מתמקח. זה נותן תחושה מאוד מאוד חזקה של חרדה לילד, של קושי להתמודד, כי אתה לא יודע מה לצפות. כן. כשהתגובה היא ידועה וברורה מראש, קבועה. גם אם היא קשה יותר, כן. לפחות היא צפויה, קבועה. קל יותר להתמודד איתה, כן. אז זה באמת השינוי המשמעותי שעברתי. אז בגיל 13 אתה בישיבה? כן. ישיבה קטנה זה נקרא? זה נקרא, לא, זה נקרא הייסקול. זה נקרא הייסקול, אבל כן, שמה זה ליבה ותורה תורה בבוקר, אתה יודע. איך נראה היום? זה כאילו 8 עד 4, עד 1? זה 8 עד 1, פחות או יותר לימודי גמרא וכדומה, הפסקת צהריים. אני ילד ל-13 גמרא. כאילו שפותח דף. גמרא למדנו מכיתה ד'. וואו. כן, כן. אני מניח שזה באיזה רובד מסוים, אובייסלי. כיתה ד', תודעה של ד'. תתפלא שהגיל הזה הוא גיל שיכולת ההכלה של הילדים, שוב, אם אתה מכניס דברים נכונים, יכולה להיות מאוד מאוד עמוקה. הכלה כן, אבל ההבנה... אז כמובן שיש בזה דרגות, ומשנה לשנה בעצם הרמה עולה, אוקיי? אבל כן, ההתחלה היא התחלה בכלל ד', כן. וואו. אז 8 עד 1 כזה, מגיל 13 עד, ושם אתה מתחיל כאילו, טוב לך. טוב לי, תקופה טובה. כן. זה לא ארך הרבה זמן מסיבות טכניות, כלומר, כל מיני עניינים של ניירת, בגלל שהבית ספר קצת התפקשש שם בניהול של הסיטואציה, כי הוא היה אמור בעצם להגיש את הסטודנט ויזה שלי, מה שנקרא. חזרתי לארצות הברית, זו הייתה תקופה שקצת חיפשתי את עצמי. בסופו של דבר חזרתי לניו יורק, והייתי בניו יורק. חיפשת לעצמך באיזה מובן? של לוקיישן? של כאילו איפה די התחברתי בגלל הניסיון החיובי שהיה לי בארצות הברית. בתור ילד, בשלב מאוד מוקדם של החיים שלי, קצת התרגלתי לאווירה. לוואי. וזה כל הזמן משך אותי חזרה, ובסוף באמת הגעתי לניו יורק והגעתי שמה. בשלב מאוחר יותר, תחילת גיל ה-20, 23, חזרתי לארץ, פתחתי עסק בארץ, למדתי באוניברסיטה בארץ, באוניברסיטת תל אביב, ואז חייתי את רוב שנותיי בתל אביב, שזה מדהים שדווקא בתל אביב זה המקום שבו אני חושב התעצבה הגישה הרוחנית שלי, או היהודית שלי. דווקא במקום הזה של הוואקום. כלומר, כשאין קהילה, ותחסות בעצם מה שאתה רוצה. פתאום יוצא ממך מי שאתה באמת. עכשיו זה מסוכן, כי אתה לא יודע מה יצא. בסדר? כי בתל אביב הכל מקובל. זאת אומרת, אין לאף אחד ציפיות ממך בגדול. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה ואתה תחשב נורמלי. בדיוק. ודווקא במקום הזה, פתאום יוצא ממך באמת, אתה מבין, אוקיי, אם למקום אין גדרות, אני צריך לשים את הגדרות של עצמי, ואז אתה בודק, אוקיי, איזה גדרות יש לי. זה היה מאוד נעים לראות שהרבה מאוד מהגדרות שקיבלתי בבית, הם עדיין איתי ואני עדיין מחובר אליהם. וואו.
אז כן, ושם זה באמת בא לידי ביטוי, כי זה היה ממני, זה היה שלי. זה כבר לא היה אנשי קהילה של מוסד חינוכי, של משפחה, זה היה משהו. שם באמת אני זוכר שזה היה תקופה מאוד משמעותית בחיים שלי, שעיצבה את מי שאני עד היום, כמובן עם התפתחויות לאורך הדרך, אבל הבחירה, מה שנקרא, בדרך היהודית, מתוך אהבה, מתוך חיבור, מתוך הבנה שזה חלק ממי שאני, קרתה שמה. ומאז, אתה יודע, בגיל 32 החלטתי לחזור חזרה. בתל אביב אתה שומר מצוות, תפילות, הכל. מהמקום הכי פרטי שיש, זאת אומרת, מהמקום הכי פנימי שיש. כן, כי אני חושב שזה הכי טוב בשבילי. כן. זאת אומרת, אתה קצת כאילו בסוג מסוים של בוחר בחינוך שקיבלת מחדש. כן. זאת אומרת, זה כבר לא מגיע ממקום של הרגל, זה כבר לא מגיע ממקום של מה יגידו, כי אין לא את זה ולא את זה, בדיוק, אלא זה בחירה טהורה שלך לרצות להיות הבן אדם שאתה. שזה לא הרבה זוכים לזה. ממש, אני חושב שזה גם אחד החזקים. נכון, אני חושב שהרבי מלובביץ' מדבר על המונח הזה בהגדרה של גלות, לפעמים, שיש בה את המונח של התגלות. כלומר, לפעמים אנחנו צריכים ללכת רחוק קצת מהמקום הטבעי שלנו, קצת לגלות על עצמנו ממה אנחנו עושים באמת, בלי כל הגלגלי עזר שיש לנו מסביבנו. נכון. סיכון, שוב. סיכון. אבל, איך אומרים, נפלתי על הצד הטוב של זה. ובגיל 32, פחות או יותר אני מחליט לעשות חזרה, מה שנקרא, לארצות הברית, ללוס אנג'לס. זה משהו שהיה תמיד באוויר. כלומר, מהרגע שחזרתי לארץ, שנים לפני זה, ידעתי שזה יקרה. כי שוב אני אומר, יש משהו במציאות בארצות הברית שככה היה לי יותר נוח איתו. וזה היה באוויר, ופשוט חיכה לתזמון הנכון שיהיה לה זמן להתחלה חדשה, ויאללה, אנחנו נסעתי לארצות הברית, כבחור בן 32, לא פשוט להתחיל מחדש, הכל במקום חדש, אבל I was up for the challenge, זאת אומרת, אני זרמתי עם זה, וזהו, ומאז אני פה. הגעת לניו יורק? בתקווה שבקרוב ממש כבר לא. הגעת לניו יורק, הגעת ללוס אנג'לס? לוס אנג'לס. ולפני זה לא היית בלוס אנג'לס? הייתי פעם אחת בלוס אנג'לס, וזה הספיק לי להבין שעבדו עליי כל השנים בניו יורק. וואלה. לא גרת אז, בפעם הזאת? לא. לא. זה היה ביקור, אמרת, אוקיי, אני שומר את זה בממורי, חזרת לארץ, תמיד היה משהו בראש. נכון. ואז היה איזו נקודה בארץ שאמרת, טוב, זהו, אני הולך לזה, או... זה היה תהליך, זה היה צירוף של הרבה מאוד דברים שאפשרו את המעבר הזה, שנתנו לי ראש ככה, וואלה, לך. שוב, זה היה שנים בתכנון, זה יצא לפועל בשלב הזה, כן. תראה, אם אתה מסתכל אחורה, זה מלא כוכבים שצריכים להסתדר בצורה מסוימת בשביל שאתה תעשה מהלך כזה בגיל כזה. כן. אבל זה קרה, ואני שמח על זה, כי תמיס לי מאוד טוב לי איפה שאנחנו היום, כבן אדם. כן. זאת אומרת, המטרה שלי היא לא להיות פה, המטרה שלי היא כן בסופו של דבר להיות במקום שלה ואני שייך. אבל אתה יודע, יש את הדרך. זה חלק מהדרך. כמה זמן זה בראש הלחזור? אני לא הייתי קורא לזה לחזור. אני הייתי קורא לזה, השייכות היא תמיד שם. כלומר, השורשים שלי לא פה. ובגלל שהשורשים שלי לא פה, אז באופן טבעי, אתה מחובר עדיין למקום שמשם השורשים שלך. תרצה או לא תרצה. כרגע באיזושהי ענף פה. עם הענף הזה, אבל יש עבודה מאוד חזקה בענף הזה, שזה, אתה יודע, רבי הרבה מדבר על זה, רבי כל החיים שלו היה פה, נכון. בניו יורק. לכן אני אומר, יש... עבודה, במצרים, שיעקב, הגלות, אני דיברתי על זה, נכון. כן, שם הוא חי. בדיוק. ולכן אני לא אומר שאני לא נמצא במקום שאני צריך להיות בו. כן. אני נמצא לגמרי במקום שאני צריך להיות בו, בתקווה שהמקום שאני אהיה צריך להיות בו בהמשך יהיה במקום אחר. כן. זאת אומרת, אני לא... אסור לבן אדם להגיד שהוא, איך אומרים? אני במקום שלי. אני מיסלוקייטד, אוקיי? לא, אתה במקום שלך, כי זה המקום לעכשיו. בתקווה שאנחנו נהיה במקום יותר קרוב לשורשים שלנו בעתיד. אבל אם אני פה עכשיו, אני אוציא מזה את כל מה שאני צריך להוציא מזה שאני פה, כי יש סיבה לזה שאני פה. אז אני לא בתחנת אוטובוס. אני נמצא, אני נוכח ב100% פה היום. אבל אם אתה שואל אותי מה התקווה, התקווה היא להיות הרבה יותר... זה היה תמיד. עכשיו זה קצת הופך להיות יותר מוחשי. אבל אם עלה אולי משפחה, גם אם לא, אישה, ילדים. עניין של הבנה
שלכל דבר יש את הזמן שלו, וההרגשה היא באוויר שהגיע הזמן. וואלה. מתי זה יקרה בדיוק, אני לא יודע לשים את האצבע, אבל התנועה האנרגטית לפחות היא לאזור הזה. כן. מה, יש לך, נקרא לזה ארגון? איך אתה קורא לזה? המילה ארגון היא מילה קשה בשבילי. ישות? לא, יש פעילות. פעילות. שהתחלתי לעסוק בה לפני 7 שנים פחות או יותר, אולי קצת יותר. 7? כן. שהתפקיד שלה היא קצת ממה שדיברנו פה היום, בסדר? ההסתכלות על היהדות הרבה מאוד פעמים כדת עושה לה עוול מאוד מאוד גדול. נכון. כי היא לא. נכון. היא לא דת. דת זה משהו שאתה יכול להיכנס אליו, אתה יכול לצאת ממנו. יהדות, אתה נולד ואתה מת עם זה. זאת אומרת, אין פה אפשרויות. כן. יהדות היא זהות. ולבעלי תעודת הזהות הזו, יש גישה מאחורי הקלעים של העולם הזה. והגישה הזו מתאפשרת על ידי התורה. והתורה, בסיור הזה שהיא נותנת לך, מאחורי הקלעים של העולם הזה, מסבירה לך איך הכל עובד. ומה מזיז את מה, ומה גורם למה. רוב האנשים לא זוכים להרים את המכסה מנוע של החיים שלהם. הם נכנסים לאוטו, נוסעים לאן שהם נוסעים, מגיעים, ומבחינתם זה מספיק. התורה והיהדות מחנכים את האדם להכיר כל פלג וכל צינור וכל חלק במנוע של העולם הזה. לא בשביל להקשות עליך, אלא להפך, בשביל להגביר את החוויה של הנהיגה שלך. כלומר, בן אדם שנמצא במקום שהוא מכיר כל חלק וחלק ברכב שבו הוא נוסע, הוא נהנה מהרעש, הוא נהנה כל סיבוב, כל פנייה הופכת להיות כל כך משמעותית בשבילו. זאת אומרת, כן הוא רוצה להגיע, אבל הוא נהנה כל כך הרבה יותר מהדרך, מהאדם איך אומרים, יש לו איזה רכב יפני בליסינג שהוא לוקח אותו ממקום למקום והוא לא יודע אפילו איך עובד. ובשביל רוב האנשים it's okay להיכנס לעולם הזה מצד אחד ולצאת מהצד השני, ואתה יודע, לנסות לשים קצת מוזיקה, קצת מזגן, וזה סוגר להם את הפינה. יש אנשים שרוצים יותר מהרכב שלהם, יש אנשים שרוצים יותר מהעולם שלהם, מהחיים שלהם, והתורה מאפשרת לבן אדם חוויית נהיגה שאני לא יודע אם מישהו שאין לו את האקסס לתורה, יכול לחוות אותה. יש אנשים, אתה יודע, היום עם כל הקואוצ'ינג הזה, שהם לוקחים את התכנים מהתורה וכן מצליחים איכשהו לנגוס בהם קצת ולקבל תחושה, אבל בצורה כל כך מקיפה וכל כך עמוקה, לתת לבן אדם חוויית חיים מלאה, או חוויית נהיגה, מה שנקרא, מלאה, בצורה עמוקה כל כך וחזקה כל כך, אני חושב שזה רק התורה והיהדות יודעים לתת לבן אדם, ולכן התפקיד שלי בפעילות הזו שאנחנו עושים, היא באמת להנגיש את האינסייט הזה, את המבט מבפנים הזה, לכל אחד, לכל יהודי. זאת אומרת, אין לזה קשר באיזה סגנון חיים אתה בוחר. אין לזה קשר בכמה אתה דתי, כי שוב, זה לא עניין של דת, זה עניין של חשיפה. זה עניין של כמה אתה חשוף לתוכן הזה. כמה אתה מחובר אליו, כמה אתה יכול להתחבר אליו. ובעיקר, כמה הוא יכול להביא תועלת לחיים שלך. אני חושב שהאלמנט אולי הכי חשוב באנלוגיה הזאת של חוויית הנהיגה או של מכסה המנוע הזה, זה שכשבן אדם מכיר את הרכב שלו, או במקרה שלנו את הנפש שלו, מבפנים, בצורה כל כך עמוקה, אז גם כשנדלקת נורה, או יש איזושהי תקלה, הוא לא נבהל. הוא יודע מה צריך להזיז, איפה צריך לתקן, וחוזר לכביש. לעומת זאת, בן אדם שלא מונח בפנימיות הנפש, ששוב, שזה משהו שהתורה נותנת לאדם access אליו, אוקיי? פתאום נדלקת נורה, אתה יודע, בן אדם שלא מבין במכוניות ונדלקת לו נורה, הוא רוצה באמצע ההייווי. זאת אומרת, חירום, משהו פה, הוא לא יודע מה לעשות.
בסדר? ואז זה מתחיל כל מיני, איך אומרים, סיור המוסכים, או הפסיכולוגים, או איך שתרצה לקרוא לזה, ששם לוקחים אותו לסיבוב, עד שבסופו של דבר איכשהו אולי הוא יוצא עם איזה משהו שנוסע, בסדר? לעומת זאת, בן אדם שיש לו גישה לתורה וליהדות ולעומק ההבנה בנפש האדם ובמהות העולם ובמטרות של העולם הזה, גם אם הוא חווה תקלות, יש לו את היכולת ואת הכלים לתקן אותם, הוא לא נבהל מהם, הוא מתמודד איתם. אתה אומר, פתח ספר חובות הלבבות, אתה מסדר את האירוע. אתה מבין מה מזיז את מה וסגרנו, התקדמנו. למה? בגלל שאני מבין איך הנפש פועלת, בגלל שאני יודע מה זה יצר טוב ויצר רע, ואני יודע מה זה נפש בהמית ונפש אלוקית, אני מבין את הסיסטם. מה התנועות בנפש. ולכן, כן, היום הנפש הבהמית ניצחה, אז אני יודע, מחר אני צריך לדחוף יותר. אני לא נכנס עכשיו לאיזו היסטריה, אני לא נכנס עכשיו... הרוגע הזה, או תחושת הנהיגה הזו, שבן אדם מרגיש בחיים שלו כיהודי שחשוף לתכנים האלה, תחושת נהיגה מלאה ועמוקה הרבה יותר, מאשר מישהו שנכנס למונית האוטונומית הזאת, ופשוט לוקח אותו ממקום למקום, אפילו נהג הוא לא רואה באירוע. זה בחירה שבן אדם צריך לעשות, והתפקיד שלי, כמו שאני רואה אותו, באמת לחשוף כל יהודי. שוב, בכל נקודת זמן ובכל שלב בדרך שלו, את התכנים האלה, ולאפשר לו לממש את התכנים האלה ואת התובנות האלה ואת העומק הזה, כמו שאמרתי בהתחלה, בכל דבר, בזוגיות, בעסקים, כי אפשר לקחת את הדברים המדהימים האלה, לכל דבר שאתה עושה בחיים שלך ולממש את זה שם. אז אתה אומר בעצם, קודם כל נקודה מעניינת עם החוויית נהיגה. אני רואה את זה בדברים כאילו להנאות בחיים, ככל שאתה יודע על הדבר יותר. אתה יודע, נגיד אנחנו עושים קונסטרקשן. לפני שהגעתי לעשות קונסטרקשן, אני נכנס לבית, אני רואה בית. אתה עושה קונסטרקשן ופתאום מסתכל, איזה יופי, איזה פינה, איזה בייס מולדינג, איזה פה, כאילו מסתכל, איזה פלסטר, אתה מעריך יותר. שאתה לא יודע לבשל, אוקיי, אתה אוכל, וואי, טעים, נחמד, אתה, וואי, בוא צרבו את זה ושמו, ואחר כך בסוביד ועניינים, אתה אומר, יש הערכה, כי אתה מבין, בוא'נה, מה הלך פה לפעולות האלה. גם פודקאסט, אתה יודע, היום אתה רואה פודקאסט, אתה אומר, וואו, ואיזה קומפוזיציה, וזה, פתאום למדת על משהו, אתה הרבה יותר מעריך דברים, כאילו, הנאה היא באמת חוויית הנהיגה, הטעם, אז מגניב, אז אוקיי, אז הפעילות הזאת זה בעצם, אתה אוסף אנשים, לא קשור לרמת הכיפה, ציצית, זה לא מעניין, אתה יהודי, יש לך את התעודת זהות הזאת, יש לך את גישה. התקבלת, כן. התקבלת בירושה, כי לא עשית כלום בשביל זה, בוא, ואתה, איך... יש לך הזדמנות לעשות יש לך הזדמנות, כן, עכשיו אתה יכול להיפתח לזה. אז אוקיי, זה קונספטים כאלה, אתה מביא דברים מסוימים שאתה מחובר אליהם, פרקי אבות, דברים כאלה, ואתה... תראה, אני בסופו של דבר פועל הפוך, כלומר ברוורס. הפלטפורמה שבה אנחנו פעלנו הרבה מאוד שנים הייתה פלטפורמה פיזית, כלומר מפגשים פרונטליים עם אנשים שהיו מגיעים ואומרים, אוקיי, תלמד אותי, איך אומרים? תראה לי. אתה יודע, יש חשש מאוד גדול של אנשים הרבה מאוד פעמים מהיהדות, שתחזיר אותם בתשובה ותשנה את אורח החיים שלהם. שאיך אומרים? זה מפחיד. אין בעיה, אבל לא זו המטרה שלי. המטרה שלי היא בסך הכל לחבר בין אנשים לתוכן. בסדר? ולאפשר לאנשים לבחור באיזו מידה או באיזו צורה ואיזה תוכן הם חושבים שרלוונטי לדרך החיים שאותה הם בחרו לחיות. בסדר? זאת אומרת, יש שם המון מרחב לבן אדם לעשות את ההתאמות שלו לאירוע, בגלל שאין שם שום דבר שמחפש לכפות או לאמת או כל מיני דברים כאלה, להפך, רק לאפשר את הגישה. ומשם אני מאמין שכל בן אדם יודע לעשות את הבחירות שלו ואת ההתאמות שלו למי שהוא ולדרך שבה הוא בוחר לחיות. זאת אומרת, קח ידע ותעשה מה אתה מבין. קח ידע מונגש, זאת אומרת, ידע שארוז למוצר, שאתה יכול כבר היום בערב הנעה לפעולה. להשתמש בו בחיים שלך, ואתה בוחר את הווליום, ואתה בוחר את התזמון, ואתה בוחר את המגוון, בסדר? אבל אני תמיד אומר, היהדות היא לא חובה, היא זכות מאוד מאוד גדולה. ומי שזוכה לגשת אליה ולהיחשף אליה, זה פריבילגיה שאני חושב שכל בן אדם חייב לנצל. שוב אני אומר, יש דברים שתתחבר יותר, יש דברים שתתחבר פחות, דיברנו על זה בתחילת
הפודקאסט הזה שאנשים הם שונים והגישות שלהם שונות והנראות שלהם שונה וההתנהגות שלהם שונה, ולכן כנראה הדברים שהם יתחברו אליהם יהיו שונים. אבל, איך אומרים, דע את הזכויות שלך. כן. זאת אומרת, נולדת עם איזושהי זכות מסוימת לתוכן מסוים, קח אותו ותממש מה שאתה חושב שנכון לך ממנו. עד היום התכנים האלה היו סגורים או בדרך כלל מונגשים בתוך בתי מדרש או מקומות שהם כביכול מאיימים או לא נגישים דרך רבנים או כל מיני דברים כאלה לציבור שהוא לא רואה את עצמו חלק מההוויה הדתית. וממילא נמנעה ממנו הגישה לתכנים האלה, והשאיפה היום, עם כל ההתעוררות שקורית בסושיאל מדיה והכל, היא לאפשר עוד זווית ועוד דרך לעוד אנשים לנצל את הזכות הזאת ואת המקורות האלה הכל כך מדהימים לחיים שלנו, ולחיות יותר טוב בסוף. זו המטרה הכי ברורה שאני מציב למה שאני עושה. אני חושב שאנשים זו הייתה מטרה. אני רוצה לחשוף אנשים. אני רוצה שאנשים לשדרג את חוויית הנהיגה של האנשים בחיים האלה. בעזרת התכנים האלה. על ידי התעמקות במכסה המנוע. כן. על ידי זה שאתה בחוויה שלך כבר התנסית בחוויית נהיגה, ואמרת, אוקיי, אני אורז את זה אפילו עוד יותר, פחות אינטימידטי, פחות מאיים, ואני לוקח איזשהו מוצא... אני חושב שאני מוציא את זה מהאזור של המאיים, אני הופך את זה לאזור של משמיש את זה. בסדר? זאת אומרת, אני הופך את זה לשימושי יותר ונגיש יותר, ולא מצריך איזה שהם, אתה יודע... אג'סטמנטים מטורפים בחיים, כאילו? לא מצריך איזושהי תנאים מקדימים. בסדר? זאת אומרת, אתה לא צריך להיות מישהו מסוים בשביל ליהנות מהתוכן הזה, אתה צריך פשוט להכיר את התוכן הזה, וזה מספיק. זאת אומרת, ההיחשפות אל התוכן כבר יכולה להשפיע על ההתנהלות שלך מאותו רגע. לכן, מי שאתה, איך שאתה, זה פחות רלוונטי. אתה תביא את מי שאתה, וכתוצאה מזה אתה תחשף, או תשתמש, או תתחבר לתוכן בצורה שמתאימה לך. שזה משהו שעד היום לא ממש היה זמין. ומעבר לזה אני אומר גם זה, במקום ללמד תורה ואחר כך ללמד מה אפשר לעשות איתה, אוקיי? אני עושה את זה הפוך, אני קודם מראה מה אפשר לעשות, זאת אומרת, מה אנחנו רוצים להשיג, מה הכלים שיכולים לעזור לנו להשיג אותם, ואיך אנחנו מוצאים את הכלים האלה בתורה. זאת אומרת, הכלים האלה קיימים. כן. ואז בן אדם אומר, וואלה, זאת אומרת, זה בתורה, זה טוב לי. אז התורה היא בשבילי. כן. זה לא מה היא רוצה ממני, אלא זה מה אני יכול לקחת, איך אני יכול להשתמש. בדיוק. זו תפיסה הפוכה לגמרי. התפיסה היא תמיד, אוקיי, מה התורה דורשת ממני? מה היא צריכה? היא צריכה שאני אתפלל 3 שביעות ביום, היא צריכה שאני אשמור שבת, היא לא צריכה כלום. היא הייתה לפניך, היא תהיה אחריך, הכל בסדר. כן. אם יש מישהו במערכת היחסים הזו שצריך ממישהו משהו, יש מצב שזה משהו שאנחנו צריכים ממנה. זה נקודה מעניינת, זה מחזיר אותי כאילו לבית ספר, אפילו ללימודים שאתה לא יודע למה אתה לומד. כאילו, עכשיו השיעור הזה וזה, לעומת היום, שאתה אומר, וואי, אני צריך ללמוד על עסקים, אני צריך ללמוד על ניהול זמן, אז אני הולך עושה קורס, אז אני מבין מה אני רוצה, אוקיי, אתה יכול ללמד אותי, אתה יכול לתת לי שיטות, עשית משהו, אוקיי, בוא נראה, נשמע. כאילו, פעם חשבת שהמורה צריך שתלמד, וגם אתה מבין שאתה צריך ללמוד. בדיוק. וזה בדיוק ההבדל, כי כשאתה מבין כמה משמעות התורה יכולה להכניס לחיים שלך, אתה מתחיל להפסיק לחשוב עליה במה היא רוצה ממני, מתחיל לחשוב מה אני חייב ממנה. זאת אומרת, אני חייב אותה. כן. זאת אומרת, זה משהו שמי שהכיר אותה, מי שלמד אותה, מי שהתחבר אליה, הוא אומר, וואו, אני כל כך, אני אומר את זה בשפה מאוד מאוד רחובית, אני קצת עוקץ אותה, את התורה, כי אני לוקח ממנה כל כך הרבה יותר ממה שאי פעם אני יכול לעשות בשבילה. כן. נכון, והיא פה בשבילנו. וזה התפקיד שלה, וזה מה שהיא רוצה. היא רוצה לתת לנו חוויית חיים טובה יותר, ממצה יותר ושלמה יותר. בפחות זמן. או להוציא יותר מהזמן שיש לנו. כן, כאילו, או דרך ייסורים או דרך תורה. לכן האינטרס הוא אינטרס שלנו, בכל האירוע הזה, חד משמעית, כן. איך הגיע הרעיון הזה? הוא לא הגיע, הוא קצת היה שם כל הזמן, כי הבן אדם שאני... היית עושה את זה במיקרו כאילו? בדיוק. זאת אומרת, אני תמיד שואל למה זה טוב. כלומר,
אוקיי. נקודת המוצא שלי היא שהתורה היא פה לשפר את החיים שלי. עכשיו כל מה שנשאר לי למצוא זה באיזה דרך ובאיזו צורה. בסדר? ולכן כל דבר שקשור בתורה וביהדות שאני נתקל בו, אני מחפש שם את המנגנון שמשפר את החיים שלי. כי הוא שם. אתה יודע, זה תמיד, אני נותן את המשל הזה של מישהו שמאבד ארנק בחדר מסוים, והוא יודע שהוא איבד את זה בחדר הזה, הוא יהפוך את החדר הזה גם 8 שעות, הוא יהפוך אותו עד שהוא ימצא את הארנק, הוא יודע שהארנק שם. מישהו שלא חושב שהארנק שם ב100%, יעיף מבט, מה שנקרא, שלא נמצא, יעבור לחדר אחר. אני יודע שבתורה יש מנגנונים שאמורים לשפר את החיים שלנו. ולכן, כשאני נתקל במשהו שלכאורה נראה הפוך מזה, נראה כמו מגבלה, נראה כמו מעמסה, נראה כמו משהו שמקשה עליך, להפך, אני יודע שיש שם משהו אמור לעשות לי חיים טובים יותר. אז אני חופר שם, עד שאני מבין את המנגנון ואני רואה שלא רק שהוא לא בא להקשות עליי, אלא זה כנראה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לי בחיים. וזה קורה לי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, עם כל אחד מהאלמנטים שאנחנו פוגשים ביהדות. בסדר? אם זה במגבלות, כביכול, שמסבות לנו עונג הרבה יותר גדול בזמן המילוי, אוקיי? אם זה רוטינה שנותנת לנו, כמו שדיברנו בהתחלה, איזשהו מבנה של דין, כן. שנותן לנו ביטחון, שזה נראה על פניו משהו מאוד נוקשה ומאוד לא גמיש ומאוד לא ידידותי, להפך, הוא זה שמאפשר לך באמת ליהנות מהחיים, כי מישהו שיש לו עבודה מסודרת ומשכורת מסודרת יכול ליהנות בחופשת סקי הרבה יותר ממישהו שאין לו שום סדר יום ואין לו שום... למה? כי הוא יודע, יש לי עבודה לחזור אליה, יש לי משהו, יש לי בסיס, אז אני יכול ליהנות בחופשת סקי שלי. כן. בן אדם שאין לו גבולות ואין לו סדר יום, הוא לא נהנה משום רגע בחיים שלו. זה כמו סולמות במוזיקה. אז אני אומר, זה ברמה הכי שטחית של הדבר הזה, אבל שוב, אני אומר, אתה רואה שכל המנגנונים יש להם מטרה אחת. לתת לך חיים טובים יותר, משמעותיים יותר. איך אמרתי שכל סיבוב עם הרכב, אתה תהנה מכל סאונד הכי קטן שיש לרכב הזה, בגלל שאתה מבין כל דבר, איך הוא עובד ומה הוא עושה. זה לא לחיץ אותך, להפך. זה ייתן לך ביטחון מאוד מאוד גדול בחיים האלה שאתה חי. וואו. אז אתה אומר, עשיתי את זה במיקרו, כאילו הייתי, קודם כל בגישה שלי כלפי התורה, הייתי אומר, מה טוב? חייב להיות פה טוב, אני מחפש את הטוב, מצאתי את הטוב, שיפר לי את החיים. ואז לאט לאט, אני מניח, כמו שאנחנו במערכת הכסף שלנו, כל פעם כאילו איזה מישהו, איזה, אתה יודע, סיטואציה, חברים, משפחה, כאילו שאיזה שיחה, סתכל על זה ככה וזה, כאילו במיקרו עשית את זה? בשיחות כאלה קטנות, וזה טוב, אולי... זה מאוד מעניין, בגלל שלי לקח הרבה מאוד זמן להבין שמה שמעניין אותי, מעניין כנראה עוד הרבה אנשים. זאת אומרת, אני התעסק... וואי, איזה נקודה יפה זאת. כן. הרבה אנשים חושבים שכאילו זה ו... כנראה שהרבה אנשים רוצים לראות את הצד הזה של התורה, או לראות את התורה מהזווית הזו של משהו שמוסיף לי ומשהו שמעניק לי, לאו דווקא כמשהו שדורש ממני. אבל לא הייתה להם הזדמנות. ואז נפגשנו כמה אנשים חשבו שנראה להם שעוד אנשים ירצו לשמוע מזה, ובאמת כמה הפעילות הזאת. זאת אומרת, אתה יודע, אנשים מסביבי שמכירים אותי, ואתה יודע, ודיברנו קצת, ונוצרה סיטואציה שבה יותר ויותר אנשים הביאו עניין במה קורה אצלי בראש. של וואי, אתה צריך לעשות איזה לימוד, אתה אולי צריך... ובאמת, דרך זה באמת, כמה הפעילות הזו של שבילים, שנקרא. כן, עברו דרכה, אני חושב שאלפי אנשים בשנים האחרונות, כן, שנחשפו לתורה וליהדות שלהם מזווית הרבה יותר, איך אני אגיד, שימושית ורלוונטית להם. וכל אחד משם לקח את זה, כמו שאמרתי, יש מקום לכל אחד לקחת את זה למקום שלו, אבל אני חושב שההבנה הראשונית והמשמעותית ביותר שבן אדם שמגיע לשבילים או להיכרות הזאת יוצא איתה, וואו, ראיתי את זה בצורה כל כך שונה. וזה בעיניי התחושה שעשיתי את העבודה. כשאני מצליח לשנות לבן אדם את הפרספקטיבה על התורה ועל היהדות דרך ההבנה הזו, כלומר, זה לא מה התורה רוצה ממני, אלא זה מה אני רוצה ממנה, זה משנה את כל התמונה.
ופתאום מערכת היחסים של האדם עם היהדות שלו, עם התוכן של היהדות, משתנה לגמרי. והוא כבר לא מתבנקר, לא מתבצר. הוא אומר, שנייה, יש שם משהו שאני יכול לקחת, יש שם משהו שיכול לשפר לי, יש שם משהו שיכול להוסיף לי. נכון, זה בדיוק, זה פה בשבילך. אז כל מערכת היחסים משתנה. איך זה התגלגל? אז כאילו, אמרת, אוקיי, נבחר שם, ניקח מקום, נתחיל להביא אנשים. זה יותר הדרגתי מזה. חוגי בית, כאילו. כן, הרבה מאוד תוכניות, היו לנו סמסטרים של תוכניות בנושאים מסוימים, שונים, כל פעם משהו אחר שהיה סוג של, הרגשתי דרישה מהקהל שרצו יותר להתעמק בנושא הזה, אם זה בנושא של שער הביטחון, אם זה נושא של מסילת ישרים, כל מיני, בעצם כל הספרים האלה או הגישות האלה הם בעצם עוד פרספקטיבות או עוד זוויות להסתכל על העומק של התורה, אבל הרבה מאוד בתוך השיח הזה היה גם הרבה מאוד תוכן בסיסי מאוד, תוכן התחלתי מאוד, בשביל לתת לאנשים את ההבנה שהם נוגעים פה בחומר מהתחלתו, זאת אומרת, אתה לא נכנס באמצע הסרט, אתה מקבל פה איזושהי תמונה הרבה יותר רחבה, זו הזדמנות, תוך כדי התוכניות לימוד האלה באמת להרחיב את הידע של האנשים. היום אנחנו בדיוק בנקודה שאנחנו מעבירים את כל הפעילות שלנו לאונליין. בגלל שיש המון המון דרישה, ובהיבט הפיזי אתה מאוד מוגבל. והפעילות הזו שאנחנו עושים אותה כל כך הרבה שנים, היא כבר נמצאת בדיגיטל, אבל היא לא, זאת אומרת, הדיגיטל היה נגזרת של הפיזיקל. והיום אנחנו קצת משנים את זה, בשביל לתת ליותר אנשים הזדמנות להיחשף לתוכן הזה, להשקפה הזאת. שוב, יש היום כל כך הרבה תורה בחוץ, יש היום כל כך הרבה גישה וכל כך הרבה סגנונות, אבל אני חושב שלסגנון ולגישה הזו יש מקום בגלל שהיא מדלגת על האלמנט הדתי שבאירוע. היא נכנסת ישר לתוכן וישר למימוש של התוכן. בלי כל מיני אלמנטים שאולי גורמים להרבה מאוד אנשים להרגיש שהם פחות מחוברים. נראית. אז היום, אתה אומר, אתה עובר לאונליין, אבל כרגע, נגיד, חודש, חודשיים, חצי שנה אחורה, זה היה פעילויות שאתם gathering, כאילו אתם מקבצים? היו בעצם, בכל סמסטר היו, אני חושב, 10 קבוצות, שכל קבוצה היא הייתה סביב ה-30-40 איש, בשביל לאפשר דיון, בשביל לאפשר שלא תהיה גדולה מדי. סמסטר זה כאילו מה? קורס? זה שיעורים? זה קורס, כמה שיעורים? תוכנית של 5 שיעורים כל קורס. ונפגשים נפגשים לכל קורס ולכל קבוצה יש מה שנקרא בית מארח, שמארח את הקבוצה הזו ל5 המפגשים האלו, וככה עושים איזושהי רוטציה בשביל לאפשר גם לאנשים להיות חלק מהדבר הזה. זה קונספט מאוד מאוד יפה. שוב אני אומר, הוא קצת מוגבל בגלל השאיפה שלנו באמת להגיע לכמה שיותר אנשים. זה המצולם הדבר הזה? חלק כן, חלק לא. תלוי בתוכנית שאותה רצינו לצלם, בתוכנית בסוף שדווקא רצינו יותר דיון ופחות הרצאתי. מאוד משתנה, אבל דווקא התוכנית האחרונה כן מצולמת, תוכנית שעשינו על אנטישמיות, מאוד מעניינת בהקשר היהודי. תמיד מסתכלים על האנטישמיות בהקשר הלאומי, המדינתי. כן. אבל יש גם האנטישם. כן. גם ליהדות יש מה להגיד בנושא הזה של אנטישמיות, הוא קצת מפתיע, אבל שוב אני אומר, זה משהו שנגענו בו בתוכנית האחרונה שלנו. אבל כן, המטרה כרגע היא באמת להגדיל את הפעילות בפלטפורמות המקוונות, מה שנקרא, בגלל שאני מאמין שתהיה יותר, אם בגישה עסקינן, אז תהיה יותר גישה לאנשים לתוכן הזה. וזה משהו שאתה עושה במקביל למיין, כאילו יכול. אז זה המיין. זה המיין. כל דבר אחר הוא נלווה לזה. אמצעי כדי לחיות את הדבר הזה? איפה אתה רואה את זה עוד, אני יודע, 5 שנים נגיד? אני חושב שבסופו של דבר, צורת הלימוד הזאת, צורת ההיחשפות הזאת לתוכן היהודי, אני רואה את זה כאיך אומרים, עוד
במניפה של הלמידה, של אפשרויות הלמידה, של אנשים שחפצים בגישה לתוכן היהודי. אז אנחנו כן פונים לקהל מסוים בצורה מסוימת. כן. אני כן רואה את הדבר הזה מתקדם והופך להיות משהו קצת יותר רחב. אני חושב שאנחנו ניפתח לקהלים נוספים, אולי אפילו אנשים שכאילו כבר מונחים בתוך התוכן הזה, כבר מכירים אותו, רק לאפשר להם פיינטיונינג כזה? עוד זווית. כן. עוד זווית שאולי בחלק מהדברים תהיה להם יותר. פעם חשבו שלימוד היהדות לאנשים שהם כבר דתיים זה לא רלוונטי. וההפתעה הגדולה היא שהרבה מאוד אנשים שכאילו נמצאים בפנים צריכים את ה-reconnection הזה. כן. צריכים את החיבור מחדש, את ההתרעננות. ולפעמים ההזדמנויות והזוויות האלה נותנות להם אפשרות להתחבר בעוד מובן או בעוד פרמטר או בעוד רובד זאת אומרת, אתה רואה את זה יותר רחב מבחינת הפלח של האנשים? כן, וגם אני חושב שאם עד היום אני הייתי עם מה שנקרא מגיש התוכן המרכזי בתוכנית הזו, אני חושב שלאורך זמן הצטרפו עוד ועוד אנשים שבאמת רואים ומרגישים את הפעילות הזו, את ההסתכלות הזו שלנו, ויוכלו להיות חלק מזה, כי אני חושב שריבוי קולות וזוויות מאפשר ריבוי חיבור. כן. ריבוי קהל שמתחבר לדבר הזה, כי צריך באמת לייצר מגוון, אני באמת מאמין בגיוון. כי גיוון בהכרח מייצר חיבורים רחבים יותר. מעניין, אז כאילו, אתה אומר, לפי מה שאני מבין, אז זה ויז'ן כזה של בעזרת השם בעתיד, מכללה כזאת, יהיה עוד אנשים שיוכלו להעביר את התוכן הזה, יהיה פרוס לעוד קהלים. אתה אומר מכללה כן בהקשר הווירטואלי שלו. וירטואלי. בדיוק, נכון. אני חושב שזו הגדרה נכונה. נושאים, שיעורים בנושאים, ולהנגיש את זה... אפילו סשנים לייב, זאת אומרת, כאילו אפשרות להתחברות לייב ועדויות כאלה בסוף, כן. לגמרי. וואו. איפה אפשר למצוא את עצמנו, אתכם היום? היום אנחנו נמצאים ברשתות החברתיות, ביוטיוב. איך זה נקרא? שבילים US. שבילים US. זאת אומרת, באינסטגרם רושמים שבילים US, מקבלים את זה, וביוטיוב. נכון. בטיקטוק, אני יודע, בכל... אני פחות מונח בזה, אבל אנחנו נמצאים בכל הרשתות האלה. טיקטוק, שמיכמוך. כן, אני אומר, אני מקווה שאני צודק, אבל פייסבוק. כן. כן. ספר פרצוף. וכן, אני אומר עוד פעם, התהליך בסופו של דבר הולך לשם, אין לנו ברירה. אני מאוד אוהב את המפגשים הפיזיים עם אנשים, ואנחנו נמשיך לקיים אותם. אבל חלק הארי בפעילות שלנו באמת יהפוך להיות בווירטואלי, שאיך אומרים, אתה צריך תמיד לעשות מה מול מה. כן. והשאיפה והרצון להגיע לכמה שיותר אנשים, דוחפים לכיוון הזה. לא, אין ספק שאינטרנט היום זה... אתה יודע, אומרים, הגאולה תגיע דרך, אתמול דיברנו על זה, שער הנון, בטומאה, זאת אומרת שזה כבר, זה לא רק התאוות של הגוף ונשים וכבוד ואוכל ודברים כאלה, זה כאילו כבר, שער הנון זה כבר נתפס לנו במוח, כל המכשירים האלה, כאילו אתה כבר, זה אוחז את המויכין, את החוכמה, בינה ודעת. אומרים שדווקא מהשער הזה, דווקא בכלים שהשער הזה כביכול של הטומאה משתמש כדי to lock in consciousness של אנשים, דווקא מזה יבוא הגאולה. זאת אומרת, שימוש נכון ב-AI, שימוש נכון ברשתות, שימוש נכון לקדושה. אמר את זה הרבי מלובביץ' לפני הרבה מאוד שנים, שהתחיל הרדיו. ובאו אליו, לא ידעו איך להתמודד עם המכשיר הטמא הזה. למה זה הטמא הזה? אני צוחק. כן. ושאלו אותו מה עושים עם הדבר הזה, איך מתמודדים עם האינטרנט של אז, מה שנקרא. כן, כן. והרבי בהכשרה שלו היה מהנדס אלקטרוניקה. ככה רצה להבין בדיוק מה מדובר, הסבירו לו, ואז הוא אמר, זה מצוין, ככה כשהמשיח הגיע אפשר להודיע לכולם בפעם אחת. אז ככה. זאת אומרת, הוא ראה, כמו שאתה אומר, הוא ראה את השימוש הנכון בכלי הזה. כן. זה הדבר היחיד שאוכל לראות, ואתה לומד מזה שאין כלי רע. נכון. יש שימוש רע. ושימוש רע אפשר תמיד להפוך לשימוש טוב. כן. לכן צריך להפסיק להאשים את הכלים ולהתחיל לשנות את השימוש.
וממילא דברים טובים יכולים לצאת מכל דבר. מדהים. אני רוצה להגיד לך שאני כל כך שמח שאנחנו יושבים פה. כן. כי דיברנו על זה כבר. זה רגע, כן. ואני חושב אתה יודע שיש בך סקרנות מאוד מאוד גדולה. ואם יש משהו שמנחה פודקאסט מוצלח, צריך שתהיה לו, זו סקרנות. כי הסקרנות גורמת לו להוציא מהאנשים שאיתם הוא יושב את המקסימום. והתכונה הזאת, תכונת הסקרנות, היא תכונה כל כך חשובה בחיים שלנו. כי מי שחושב שהאמת אצלו, זה אולי הסתימה הכי גדולה שבן אדם יכול לחוות בחיים שלו. ותמיד אמרתי לך שאני חושב שאנשים רוצים לשמוע את השאלות שאתה שואל ואת התהיות שיש לך. בגלל שאני חושב שהרבה מאוד אנשים יכולים מאוד להתחבר לשאלות האלה שלך אתה יודע, ההתבוננויות האלה שלך. עכשיו, אני לא אומר את זה לך בשביל לתת לך מחמאה. אני חושב, א' לא אכפת לי לתת לך מחמאה, אבל אני חושב, אמר את זה פעם ג'ורדן פיטרסון, אם אתה מכיר אותו. כן. שכשאלו אותו על ראיון שהוא עשה אצל ג'ו רוגן, שזה אולי הפודקאסט המצליח ביותר בעולם. כן. ושאלו אותו אם הוא הרגיש שהפודקאסט שמה שהוא עמוק או חכם. אז הוא אמר, אני לא חושב שאלה המילים שהייתי מגדיר את הפודקאסט הזה, אבל הייתי מגדיר את ג'ו רוגן כבן אדם מאוד מאוד סקרן. וזה מה שהופך אותו לכל כך מוצלח. בגלל שהסקרנות של האדם גורמת לו לשאוב את מקסימום הידע והתובנות מהאדם שיושב מולו. לטובת כל מי שמכווין, כן. ושומע וכל מי שמתחבר לפודקאסט הזה. לכן אני חושב שלא משנה מי יישב על הכיסא הזה שאני יושב פה, אוקיי? עצם העובדה שאתה יושב בכיסא ממול, מבטיחה למי שצופה בפודקאסט הזה, שמהאדם שיושב על הכיסא הזה, יצא כל מה שאפשר להוציא ממנו. כן. ואני חושב שזו תכונה מאוד גדולה שלך, אז שיהיה לך באמת בהצלחה. תודה רבה. ושתזכה להפיץ כמה שיותר אור. אמן. דרך המצלמות האלה. אמן, אמן. כמו שאמרנו, להשתמש בכלי בשימוש נכון, ולהפיץ את האור דרכו, ואתה זה שתקבע מה המשמעות של אינטרנט, מה המשמעות של וירטואליות, מה המשמעות של הכלים האלה בחיים שלנו, על ידי התוכן שיעבור דרכם. אז חזק ואמץ. חזק וברוך. בעזרת השם. אמן. תשמע, קודם כל תודה רבה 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 שהגעת. הרבה זמן אנחנו מדברים על זה, ואני מאמין שאנחנו נעשה עוד. בעזרת השם, עוד שיעורים, וניגע בדברים קצת יותר ספציפיים, ואיזה כיף שבאת, ואיזה כיף שהגיע הרגע הזה, ואשריך על השבילים, ובעזרת השם, אין לי ספק, כן? לא דואג לך. אני יודע שזה יגדל, ובאמת אני רואה את הוויז'ן ממה שסיפרת עכשיו, לאיזו מכללה וירטואלית כזאת בשיעורים, ואני חושב שזה אחד המצרכים הכי שצריך אותם היום, שזה לא אינטימידייט. הרבה פעמים, אתה יודע, יש לי שיחות עם רבנים וכאלה, אומרים לי, תשמע, הלוק אתה מדבר קבועות, ספר יצירה, דברים כאילו אבל הלוק אומר לי, לא, תשתגע עכשיו זקנים ושטריימלים, ואתה יכול לפנות לקהל שאני לא יכול לפנות אליו. ואני חושב שזה בדיוק מה שאתה מבטא, והפעילות הזאת, נקרא לזה, עושה, ואמן, שתצליח, וחברים, מי שרוצה שבילים US, יוטיוב, טיק טוק, אינסטגרם, תעשו פאלו, אני עף על הבן אדם הזה, ואני הרבה גם בפודקאסט דבר, יש מישהו שאני מעריך מאוד ולומד איתו וזה, שתדעו, זה צחי, ובעזרת השם שהכל יהיה לתועלת, ונפגש בפרק הבא, תודה שהאזנתם. תודה רבה לך.